יובל חלמיש, תושב בנימינה, תת אלוף במילואים, 35 שנה בשירות צה"ל, ועד היום ממשיך לעשות מילואים. אני לא מדור של יום כיפור, אבל אני הדור שגדל על הסיפורים של יום כיפור. יום כיפור הייתי תלמיד בכיתה י"א, עזרתי לחקלאים בבנימינה שגויסו לטפל בשדות ובכל מה שקרה כשהם היו בשטח הלחימה ואנחנו נשארנו פה מאחור. קצת על עצמי, אני בן למשפחה מאוד שורשית, אבי גם היה איש צבא הרבה שנים, ההורים שלו הגיעו לארץ בשנת 1908 מרוסיה, מאוקראינה. הסבא והסבתא ילידי קייב וז'יטומיר, זה עיירה יהודית לא רחוק מקייב. הסבא עלה לארץ פעמיים, פעם ראשונה ב-1905 כילד בן 16 שהגיע ועבד בפרדסים בפתח תקווה ואחרי זה ביפו והסתובב עד שאחרי כמה שנים, אחרי שנתיים בערך, ההורים התקשרו, שלחו לו מכתב שיחזור חזרה, הוא היה בן יחיד, שיחזור חזרה כי השלטונות הרוסיים לוחצים שיתגייס מיד לצבא, הוא הגיע לגיל גיוס, ואם הוא לא יתגייס, אז הם יצטרכו לשלם כנסות ויעצרו אותם, וזו תקופה של פרעות קישינייב וכל הפוגרומים שהיו לפני זה. הוא חוזר, הסבא היה עם בעיות ראייה ולכן גם לא הבינו שללחימה אין מה לגייס אותו לצבא ואז הוא עבד כאח בבית חולים, שם הוא הכיר את הסבתא, לסבא קראו יוסף, לסבתא תוכה, שהיא גם התעסקה ברפואה, הייתה אחות, לימים הייתה אחות מיילדת. הם הכירו, עלו לארץ יחד ב-1908 אחרי שהם התחתנו, הגיעו לבנימינה במעלה הדרך ופה נולד אבא שלי כבן בן יחיד. מפה הם עברו לזיכרון, הסבתא הייתה מה שנקרא מילדות של פעם, הייתה מילדת של משפחת ארונסון וילדי זיכרון של אותה תקופה. הסבא עבד בייבוש ביצות הקברה, זה ביצות שהיו לא רחוק מאיתנו בנימינה, במעיין צפי, מעגן מיכאל, באזור הזה, ולאחר מכן בסולל בונה, הם פרצו את הדרך של ואדי מיליק באזור פרדיס לכיוון יוקנעם, שם הייתה להם התקלות, עלו על איזה מיתן, הוא נפצע קשה עם עוד חברים, כשהוא החלים, כחלק מהפיצוי של סולל בונה, נתנו להם שטח לבנות בבנימינה, הקימו אז את בנימינה, הוקמה ב-1922, והתחילו להקים את השכונות של בנימינה, והם חזרו מזיכרון לבנימינה, לגבעת הפועל, ושם הקים את הבית, ושם למעשה המשפחה התחילה לצבור את עצמה עם השנים, הסבא היה במהלך השנים מזכיר מועצת הפועלים בבנימינה, הוא נפטר יחסית בגיל צעיר, בגיל 65 הוא נפטר, הסבתא הייתה נשארה עוד הרבה שנים, הייתה תושבת בנימינה, מתנדבת בכל מיני מקומות, היא נפטרה בגיל 92 בשיבה טובה והייתה ממש צלולה עד יומה האחרון, היה פשוט תענוג לשבת לשמוע ממנה סיפורים. השם המשפחה של ההורים של הסבא וסבתא מהצד של אבא היה חלמר. הם לא באו מחלם, הם באו, כמו שאמרתי, מז'יטומיר. והשם באותה תקופה, חלק שחשבו שהם באו, הם חכמי חלם, אבל הם לא היו משם. השם השתנה מחלמר לחלמיש במהלך השנים לאחר מכן, כשאבי איסר חלמיש, היה למד במקווה ישראל במחזורים של פעם עם חיים בר לב וחיים שכנע אותו בגיל צעיר להתגייס לפלמ"ח, הוא כבר בגיל
15 או 16, פחות או יותר, התחיל להתחבר לפלמ"ח. ולאחר מכן, ושם גם מעלה הדרך, בן גוריון החליט שצריכים לעברת את השמות, ומפה הגיע השם חלמיש. למה? אבא החליט שזה חלמיש, וזה השם שאיתו אנחנו רצנו לאורך השנים. אז זה הסבא וסבתא מצד האבא. הסבא וסבתא מצד האמא הם ילידי פולין, מעיירה בשם פיוטרקוב, זו עיירה יהודית גדולה יחסית, ליד ורשה, כשעה בערך נסיעה מוורשה. האמא הייתה משפחה פולניה, יהודיה, היא הייתה מתוך 8 אחים ואחיות, היא הייתה קטנה, הפער בינה לבין האחות הגדולה הייתה שהבן של האחות הגדולה והאמא שיחקו כחברים יחד, בן דוד שלי, באותה תקופה. האמא וההורים עלו, הסבא היה רב, הם עלו, היא עלתה לארץ בגיל 8, והם גרו ברמת גן, בשכונת בורחוב, המפורסמת, וישנו, גרו ממש במרכז ברמת גן, זה היה רחוב מודיעין, היום זה נקרא שדרות בן גוריון, ממש בצנטרום של רמת גן. והמשפחה שלה, חלק יש לה אחות ובעלה עם שתי אחיות נרצחו בטרבלינקה בשואה, היא עלתה עם ההורים לפני השואה, כבר ב... המשפחה מצד אבא. המשפחה מצד אבא, כולם משפחה, היו. כולם, זה משפחה מאוד קטנה. כולם עלו לארץ. הסבא והסבתא, ובהמשך הדרך הדודה, אחות של הסבא, עלתה בגפה, והיא גרה עם הסבתא פה בבנימינה. היא הייתה רווקה, היא לא הייתה נשואה. אמא עלתה עם ההורים בגיל 8 לארץ, זאת אומרת, לפני השואה, אבל חלק מהאחים נשארו שם, ואחות ובעלה ושני הילדים שלה נרצחו בטרבלינקה, ועוד אח, אשתו הראשונה, נרצחה באושוויץ. לא דיברו על זה בבית, לא, ממש לא, כי אמא הייתה קטנה, אבל הם גם ממש לא סיפרו על כל מה שזה. אני, הרשמים שלי והחוויות מסיפורי השואה נולדו לי הרבה הרבה יותר מאוחר. לימים כשהייתי מפקד משלחת עדים במדים, כשהייתי קצין מודיעין ראשי, יצאתי עם משלחת עדים במדים, ככה בהתקלה מעכשיו לעכשיו, ואמרתי, רגע, בואו נשמע, נראה מה כדי לספר למשלחת שהייתה איתי, בראש משלחת של 187 קצינים, חיילים, משפחות שכולות, ואז ישבתי עם הדוד, שהוא אחד הניצולי שואה, והוא סיפר לי על האחות שנרצחה, וזה, אמא לעולם לא דיברה על זה, לא סיפרו על זה בבית. תן לי לראות אם הבנתי נכון. בעצם פעם ראשונה שאתה מדבר על השוואת השואה, על המשפחה הישירה שלך, היה שאתה תת-אלוף, לימודיעין רצים. ממש ככה. אני יודע על השואה מלימודים בבתי ספר, וממפגשים, ומחוויות, ומביקורים ביד ושם, ובלוחמי הגטאות, ובתל יצחק, ובכל המקומות חי את הדבר הזה, אבל לא מהזיכרון המשפחתי האישי. זאת אומרת, פעם ראשונה ככה, וגם לא הכרתי שיש את הקשר, כי אמא שלי בגיל 8 כבר הייתה פה, לפני השואה. ואז נפגשתי, והיא סיפרה את ה... הוא סיפר לי את הסיפור, ולימים, כשהדוד הזה נפטר, אני יצאתי פעמיים כראש משלחת עדים במדים, פעם כקצין מודיעין שדה ראשי ופעם כקמנר, ואחרי שחזרתי מאחד הביקורים, הזמינו אותי עמותת ילדי פיוטרקוב, שמסבר שיש דבר כזה בארץ, הרב לאו היה משם, וסיוון רב מאיר, שהסבא שלה או הסבתא גם משם, והיה איזה אירוע בגבעתיים, והם קראו את הנאום שלי באושוויץ, ושם סיפרתי את הסיפור המשפחתי, ואז הם הזמינו אותי לספר את החוויה. וממש לפני זה, חצי שנה פלוס, הדוד נפטר, והבת שלו
היו לו שתי בנות, הבת דודה שלי, היא גילתה בצורה כזאת או אחרת אקראית של האימא שלהם היא אשתו השנייה של הדוד. אשתו הראשונה נרצחה באושוויץ. הוא ניצל כי הוא נשלח לעבודות כפייה בסיביר, היא נשארה במחנה הזה ונרצחה. השם שלה היה אלה, וגם השם של האימא שלהם, אשתו השנייה, גם קראו לה אלה. לעולם לא דיברו על הדבר הזה, לעולם לא סיפרו, גם הם לא ידעו על הדבר הזה לעולם. וכשאני באתי לאותה מופע בגבעתיים, שהזמינו אותי שם וסיפרתי על הסיפור, ואז ציינתי בפניהם את החשיבות שחשוב שהם יספרו את סיפור השואה לדורות הבאים, כי הדור שלהם הולך ומתבגר. ועוד מעט לא יהיה מי שיספר את הסיפורים. נתתי להם דוגמה, תראו, הנה יש לי סיפור אישי של דוד, שאף אחד במשפחה לא עוזב, ונמצאות פה שתי הבנות שלו, שהזמנתי אותם שיהיו פה. ונתתי את השם ואת הפרטים, ואולי מישהי במקרה מכירה את הסיפור, כי היא רוצה, הם רוצות לשמוע על הדבר הזה, ובסוף האירוע ניגשה אחת הנשים שהיו שם, והיא הכירה את הסיפור וחברה לאחת הבנות, היא לימים נסעה לארכיון בפיוטרקו ומצאה עוד כמה דברים, אבל זה מעיד על החוסר, הסגירות של כל הדברים. גם האבא של אשתי, הוא היה בפרטיזנים. אבא של אריאלה. כן, הוא היה ילד עם אחיו בפרטיזנים בגיל 15, נלחמו ביערות ביאליסטוק, ועליהם ידענו יותר, כי ביד ושם יש תמונה גדולה, האחים לבית קצוביץ', במוזיאון הקודם, עכשיו שינו את זה שם קצת, והוא גם לא כל כך דיבר. פעם ראשונה שהוא ככה יותר נפתח, זה בשנת ה-50 למדינה, שהתחיל הפרויקט של לכל יש שם, וראינו את האנשים, ואז הוא ככה התראיין, עשו כתבה, סרט טלוויזיה, ואז סיפרו באמת את ה... את הסיפורים ואת החוויות המרגשים. אז זה הסיפור של של האימא. ההורים הכירו בפלמ"ח. אימא שלי הייתה גם בפלמ"ח, בפלוגה ג' של אורי יפה, אחיו של האלוף אברהם יפה. אנחנו נעשה רגע גילוי נאות, כי אנחנו ראיינו את הבן שלו, את אייל יופה. אז ככה... דיברנו בהרחבה על פלוגה ג'. אוקיי, אז אימא הייתה שמה, הייתה קשרית זמן מסוים, ואחר כך חיילת פלמחניקית כשמה. אבא היה בפלמח בגדוד השישי של חטיבת הראל, זה גדוד של צביקה זמיר, שהם נלחמו על הדרך לירושלים, באבלואד, שער הגיא, ליווי השיירות, הפורמנים, האנדרטה שם, פורסמת של הקנים שנמצאת ליד שורש בית מאיר שם. ואבא היה בתפקיד שלו שם גם קצין המודיעין וגם מפקד יחידת מחלקת הסיירים של הגדוד השישי. הגדוד השישי שנלחם בית מחסיר, סריס, כל האזור הזה, והסיפור המפורסם מהתקופה הזאת שמלווה אותי, זאת אומרת, אבא סיפר המון על זה, והחבר'ה מהפלמ"ח שהיו נפגשים קבוע אצלנו בסופי שבוע, לספר סיפורים מהתקופה, זה אירוע המטוס האבוד של חיל האוויר. הסיפור כזה, אבא היה, הם נלחמו, מדי פעם היו יוצאים לפעולות כנגד החוליות של שייח' אמין אל-חוסייני. פעולות טרור שהם פגעו כנגד מי שעלה בשיירות לירושלים ונגד היישובים. והם כבשו את אזור בית מחסיר ואת איפה שבית החולים באיתנים. שם היה בית ספר. באיתנים בזמנו, והם תפסו שבועים. עכשיו, אבא היה, דיבר ערבית פרפקט, והוא... ערבית של אבא מאיפה? מפה, מבנימינה, מההיכרות עם ה... כילד, וזה מהחבר'ה של ג'סר אל-זרקה, ומהחבר'ה מפרדיס, מזיכרון. איך הדרוזים היו אומרים לי, הוא מדבר ערבית יותר טוב מאיתנו.
בהיבט הזה, וגם כקמן וגם מחלקת הסיירים וכל הזה, אז הם תפסו שבועים שם, והוא התחיל לתחקר אותם, לאסוף מודיעין. והמנהל הבית ספר, יוסף דאודי קראו לו, הוא ראה שהבחור אינטליגנט ויש ממנו זה, אמר, אותו אני משאיר במפקדת הגדוד, אני לא מפנה אותו עם כל השבועים האחרים, והיה לחץ כל הזמן ממפקדת החטיבה, שלראה לפנות את השבועים אחורה, כי זה מטלה, נטל וזה, ולא רצו להחזיק אותם. זה, ואבא אמר, אני צריך אותו פה שיעזור. והתחילו כל מיני לחצים, והוא גם הבין שרוצים לפנות אותו. באיזשהו שלב הוא בא לאבא ואומר לו, אני יודע איפה המטוס שלכם שהתרוסק. הר הטייסים. הר הטייסים, סליחה. אבא לא הכיר שום דבר כזה. אנחנו בטח מספר לי עכשיו צ'יזבטים כדי ש... כי הוא רוצה להישאר, הוא לא רוצה שיפנו אותו בהיבט הזה, אז הוא ממציא לי עכשיו איזה סיפור. מה אמור? מה אמר? תשמע, יש איזה מטוס שלכם שהתרסק ואני יודע איפה. יצרו קשר עם פקט החטיבה, עם חטיבת הראל, יצרו קשר עם מטה חיל האוויר, ואמרו, כי בחטיבת הראל לא הכירו אף אחד. נדמה לי רענן היה אבא של אסף, נו. תכף נזכר בשם, אבל נעשה גילוי נאות שהוא רואיין. אוקיי. הוא גם היה שריונר, והיה תת-אלוף אחר כך, אסף, תכף אני זכר בשם שפחה, שכחתי. אני אוסיף כיתובית אחר. בקיצור, הוא... אסף סלע. קיצור, יצאו עם חיל האוויר, מפקדת חיל האוויר, אמרו כן, יש משהו, ואמר, אוקיי, בואו ניקח אתכם לסיור בשטח, נמצא את ה... נחפש את המטוס שהבחור מספר לנו. הגיעו חבר'ה ממטה חיל האוויר, עם איזה כמה חבר'ה, והם מספרים שהיה מטוס של חיל האוויר של טייסת העמק, שימרי, היה סטירמן, מטוס ראשוני שהגיע פעם ראשונה מאיטליה בכלל, כי המטוסים הקודמים לא כל כך הצליחו במשימה, והמשימה שלו הייתה להשליך פצצות מהמטוס. לכן היה צוות של 5 אנשים שם, היה 2 טייסים, מהנדס, אלה שזורקים את המטילנים. ובמסגרת הטיסה, אם נעבד איתו הקשר, ולא יודעים, הם לא מכירים, לא יודעים מה אמור מהם. טוב. הגיעו לשטח, יצאו, אבא לקח את הבחור, יצאו עם חבר'ה לסיור שם, לזה, זה היה מתחת לבית מחסיר באחד הוודיות, והתחילו להסתובב והגיעו למקום שמצאו את השרידים של המטוס. שם מסתובבים ואז אחד האנשים ניגש ואומר, זה השעון של הבן שלי. הסתבר שאחד מהחבר'ה שהגיע זה אבא של יריב שיינבום. שהיה אחד הטייסים, והוא זיהה את השעון של הבן שלו. ומפה הבינו שזה זה זה, זה האירוע. אספו את החלקים, ואז אבא שואל אותו, אבל איפה הגופות? אני לא רואה פה גופות. הוא אומר, המקומים התחילו להתעלל בגופות, ולקחנו, הכבנו אותם באיזה מערה. אמר, טוב, בוא קח אותי למערה. לקח אותו למערה, ומצאו את הגופות שם. החבר'ה האלה קבורים היום בקריית ענבים שם בבית הקברות, בקבר משותף, עם אנדרטה מסודרת שם. אני מזכיר שבית הקברות של קריית ענבים הרבה מחלמי הראל קבורים שם. נכון. לכן שם הם, מכיוון שזה היה פעילות של הראל וזה, אז כאות הוקרה שמו אותם שם ולא מקום אחר. לימים, המנוע של אותו מטוס הפך להיות המנוע שנמצא על האנדרטה והר הטייסים, שהוא אתר הזיכרון, ההנצחה של חיל האוויר בהר הטייסים. עכשיו, כשהתחיל הסיפור, ואבא לקח את הבחור, הוא אמר לו בדרך, תשמע, אם אתה דובר אמת, ואתה מוצא את המביא אותנו לזה, אני משחרר אותך למחרת, מעביר אותך את הקווים מהלגיון הירדני חזרה. עכשיו הוא חשב שאבא בטח מספר לו סיפורי בו במייסס. נגמר הזה, אמר לו, כל הכבוד, אתה ביצעת את שלך, אנחנו בערב, אני לוקח אותך עם... עכשיו, אבא, איסר במצב הזה, הוא כמן הגדוד השישי? הוא כמן הגדוד השישי ומפקד מחלקת הסיירים.
לקח את הג'יפ ולהעביר אותו את הלגיון הירדני בערב. בדרך הוא אומר... מה? להעביר אותו לשטח של הלגיון הירדני. מעבר לקו, לשחרר אותו. בדרך, הוא אומר לו, אני רוצה שתעצור ליד איתנים שם, ליד הבית ספר, אני רוצה לתת לך משהו. טוב, עצרו זה, לקח אותו לאיזה סליק, הוא אומר לו, תשמע, אתה היית איתי אגון לאורך כל הדרך, טיפלת בי זה וכל הזה, ואני החזרת לי את האמון בך וביהודים ובכל הזה, אני רוצה לתת לך מתנה, הוציא מהסליק רובי צייד, עם שני קנים ככה, ממש חדש, ונותן לאבא כמתנה, כהוקרה על הדבר הזה. ואבא לוקח, היה מאוד ככה נרגש, והוא מסתכל, הוא פתאום רואה על הקט של הרובה, צלב קרס. ואז נפל לו הסימון, כי דיברו על זה שהיטלר וחאג' אמין אל חוסייני, הוא תומך בו בזה, ויש קשר ביניהם, והם קיבלו את הרובים מכל הזה. לקח את הזה, נתן לו את הזה, שחרר אותו בערב. לימים, כשאבא גמר בעלי הדרך את התפקיד שלו ביחידת המיעוטים ועבר להיות מושל צבאי, הוא היה ברעיון פרידה אצל אברהם יפה שהיה אלוף פיקוד צפון, ואברהם היה ספן של נשקים, ואבא מספר לו את הסיפור עם הנשק, ואברהם אומר לו, אם אתה רוצה להיות סגן אלוף, הנשק אליי, לפני שאתה הולך, אחרת אתה לא הולך לממשל הצבאי, אתה ממשיך להיות פה עם הדרוזים, ומסר לו את הנשק. אני לא יודע, שאלו אותי כמה פעמים לימים איפה הנשק הזה, גם יהודה זיו, שהיה אחד מאנשי ההיסטוריה של ידיעת הארץ, שדיבר איתי על זה, לא יודע איפה הנשק. לפני כמה שנים, ממש לפני הקורונה, פגשתי את הבן של אברהם יפה באיזה ערב שירה בגן שמואל, וניגשתי אליו, הוא לא, לא הכיר את הסיפור, הוא גם לא זוכר איפה כל האוסף של אברהם, לאן נתנו אותו, אולי מוזיאון צהל, וזה נעלם. אחרי מלחמת ששת הימים... יש אפשרות שהיטלר עצמו נתן לחאג' אמין אל-חוסייני את הרובה ידנית, אישית? לא, יכול להיות שהוא נתן להם כמה רובים בהיבט הזה, כי היה קשר ביניהם. זה אנחנו יודעים גם לימים שהיה קשר בין היטלר לבין חאג' אמין אל-חוסייני. אבל פה מה שמעדה בהפתיע, כי הוא ראה את הצלב קרס מוטבע על הקט של הרובה. אחרי מלחמת ששת הימים, ההורים יום אחד נסעו עם חברים, פלמחניקים וכל הזה, לירושלים המזרחית, זה היה בשנת 68, היה מסעדת פילדלפיה, מאוד מפורסמת בזה, והם... ישבו לאכול שם אחרי שטיילו בעיר, והיה שם מלצר, היה פעם תוכנית בטלוויזיה, המסעדה הגדולה. בימי שישי תמיד זה, זה היה מלצר כזה גדול שמן, והיה עוד איזה אחד קטן מגמגם יותר, שהוא המלצר שם במסעדה. ואבא כערבית היה תמיד זה, מתחיל, מאיפה אתה, מי אתה מתחיל לתחקר אותה בערבית זה. ואז הוא אומר לו, דאודי, דאודי, והוא אומר לו, דאודי, אני, דאודי השם אני מכיר, אתה מכיר, ואז הוא שואל אותו על זה, הוא אומר, כן, זה דוד שלי. הוא אומר, וואלה, תביא לי אותו, אני רוצה לדבר, לפגוש אותו. אז הוא אומר לו, לא, אני לא, הוא כבר איננו, הוא עבר בהמשך הזה למחנה אלבץ בצור בלבנון. מחנה פליטים. מחנה פליטים, ונפטר שם, והוא כבר לא בחיים, אבל זה ככה הסיפור. של זה, אבל המטוס, האנדרטה נשארה שם, בשנת ה-50 למדינה, אבא פגש את הרצל בודינגר, שהיה מפקד חיל האוויר, וסיפר לו את הסיפור, ואז הם הכירו בגדול, אבל לא הכירו את כל הזה, והוא שלח, עשו כתבה בעיתון, בביתאון חיל האוויר, והרצל, הוא תכנן שהוא מטיס אותו ואת אמא שלי על כל הנתיב טיסה ואת כל הזה בשחזור של הטיסה, בסוף היה איזו פעולה, אז הם לא יכלו לטוס, אז הוא שלח טייס אחר במקומו והם עשו להם סיור, והיה מאוד מכובד הסיפור. אז זה ככה סוגר את הקטע הזה.
איסר בתקופה של טרום המדינה, אחד הפעמים שנתקלתי בשם שלו זה שהוא היה מורה הדרך יכול להיות לחוליה שעלתה לפיצוץ הרדאר, או שמהבית שלו האנשים יצאו, היה לו סיק בבית? היה שם משהו, היה משהו, אני לא זוכר את הסיבה, היה המון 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 המון. היו לו קשרים עם השי לפני שהוא היה בגדוד השישי של הפלמ"ח? היה לו קשרים פה ושם, כן, היה לו קשרים, אבל... בכלל אנשי השי, מה שקוראים היום רכזים, הם היו שומרי שדות. אז תראה, אז היו להם המון קשרים, והוא מאוד התיידד ככה עם זה, גם כערביסט הזה זה וכל הדברים. כשהם גמרו את התקופה בפלמ"ח, והוא התגייס לצבא. והוא עם החבר'ה שלו, הם למעשה הקבוצה, הגרעין הראשון שהתחיל, יצר את הקשר עם הדרוזים ברמת יוחנן וכיוצא בזה עם זייד, עם אביגדור יוסיפון וחיים כלב עקוב וכל החבורה הזאת יצרו את הקשר עם שייח' סאלח חניפס משפרעם שלימים היה חבר כנסת והחבר'ה, נו, איך קראו לו? לא, הברוקן. גם הברוקן היה בהמשך, אבל הוא היה אחרי זה במשמר הגבול. והם דאגו להביא את המשפחה שלהם מהר הדרוזים מסוריה, ומפה התחיל להיווצר הקשרים הראשונים של הניצנים של הקשר בין הדרוזים, מה שהיום אז נקרא ברית הדמים, היום קוראים לזה ברית האחים. שמפה נולדה הקמת יחידת המיעוטים, אחרי שהדרוזים באו, פנו אליהם שהם רוצים את הגיוס חובה לחיל גם על העדה הדרוזית וחיברו את זה עם הצ'רקסים. למעשה, אבא היה בגרעין ההקמה של יחידת המיעוטים, בתחילת הדרך הם ישבו בנשר, לאחר מכן הם עברו למחנה טירה, ליד טירת הכרמל שמה. ואנחנו באותה תקופה, אני נולדתי ב-57, בדצמבר 57, הייתי בן השלישי במשפחה, אחותי יעל הגדולה בעשר שנים ממני, ואופר אחי חמש שנים. יעל נולדה פה בבנימינה, אופר ואני נולדנו כבר בקריית חיים, עברנו, המשפחה עברה מפה, מבנימינה לקריית חיים. עוד קטע שקשור בבנימינה, בקריאת חיים בגלל השירות של אבא. בגלל השירות של אבא ב... להיות קרוב. להיות קרוב עם הדרוזים, אז גרנו שם. אני חוזר טיפה אחורה לבנימין השוב, תקופת הפלמ"ח. יעל נולדה ב-47. באותה תקופה ההורים גרו בבית של הסבא וסבתא, בגבעת הפועל בבנימינה. גבעת הפועל זה האזור ש... הוא מוכר יותר בבית של אהוד מנור, שהוא שלושה בתים, שכנים של הסבא והסבתא. מה אומרת לך פיזית מפה לבית של סבא? קו אווירי? קו אווירי. 300-400 מטר. זה ממש פה. ממש פה, כן. הם גרו שמה, עם הסבא והסבתא, ולימים באו לסבא מההגנה, בהצעה. לתת לו מכשיר רדיו במתנה, רדיו שקנו, שהביאו ממצרים, שהם יוכלו להשתמש ולשמוע שידורים ברדיו, בתנאי אחד שפעמיים בשבוע מגיעים לשם לעשות שידורי מורס כתחנת שידור של ההגנה, לחבר'ה בהגנה. רגע, יובל, ברשותך, שמישהו נותן למישהו מתנה, מקלט רדיו, זה אומר שבבתים אחרים כמעט ואין מקלטי רדיו. נכון. מקלט רדיו. מקלט רדיו כאלה של הזה, עם כל ה... כן. והמקלט הזה הגיע לבית, הסבא מאוד שמח, ופעמיים בשבוע הייתה מגיעה שדרנית של הפלמ"ח, לימים הייתה שדרנית בכל ישראל, אוגניה סימחוני. הייתה מגיעה או ברכבת או עם רכב ויורדת והולכת ברגל לבית, והתרגולת הייתה, האנטנת שידור היא הייתה החבל כביסה בחצר,
והיא הייתה פותחת, מכינה את כל הערכה לשידור, ויוצאת בשידורי מורס לחבר'ה, לשלוח אותם לפעולות פה באזור. זאת אומרת, תחנה אופרטיבית, לא, כן, כן. לא תחנת מידע... לא, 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 תחנה מבצעית לשידורי מורס לחבר'ה בזה. בתרגולת מסודרת זה נקרא תלם שמיר בועז. זה היה השם של התחנה. היו כאלה שלוש תחנות במדינה, צפון, מרכז, דרום. אחת, אני חושב, בעלת השחן. והיא הייתה אחת התחנות. עכשיו, היה תרגולת, כבין בנימינה לזיכרון, היה קמפ בריטי, ליד איפה שבית ספר הקרמים היום של בנימינה, באזור התעשייה הקטן שמה, היה שם קמפ של הבריטים. והבריטים היו מסתובבים, כבנימינה, אבא היה פלמחניק היחיד, באותה תקופה היו פה אנשי אצ"ל ולח"י מנחלת ז'בוטינסקי. זאת אומרת, רוב בנימינה היא בנטייה אצ"לניקית? לא, היה שכונה אחת, נחלת ז'בוטינסקי, זה נקרא עד היום מושב נחלת ז'בוטינסקי בבנימינה, הוא שני רחובות, הוא רחוב ומשהו ממני. היום הם כותבים על הגדרות, אני ביתרי, אני לא ליכודניק. מרוב הבושה של מה שקורה. והשכונה שאנחנו גרנו, שהם גרו באותה תקופה, ואני הצטרפתי, זה הייתה גבעת הפועל. זאת אומרת, אנשי מפלגת העבודה, היו מתחים, אבל לא הגיע לעולם למה שקורה כרגע במדינה. כולם היו, כל הזמן אומר, אני מתנחם שאבא שלי בבית הקברות היום, ולא רואה מה קורה פה במדינה. כל הדור שלנו אומר את זה. כן, ממש. עכשיו, התוכנית, התרגולת הייתה, כי הבריטים היו עושים סיורים פה בבנימינה, גם על מסילת הברזל, שהיא ממש 30 מטר, 20 מטר מהבית של הסבא וסבתא, והם ניסו להקן, הם הבינו שיש משהו, הם לא יתרו את זה, ניסו לחפש כל פעם. והתרגולת, היה תצפיתן בחוץ, שברגע שהיא משדרת שהוא מקפיד, לבית הייתה עד היום קיימת שדרת פיטנגו, שאבא הביא אותה עוד ממקווה, שנכנסים לתוך הזה בתוך שדרת פיטנגו. פיטנגו זה פרי כמו דובדבן, אבל חמוץ אדום. שהוא היה מזהיר אם יש משהו שתתקפל ותסתלק. והם כל פעם היו מגיעים, לא נכנסים. פעם אחת הוא ראה שהם מתכוונים להיכנס החוליה של הבריטים, ואז הוא מיד הודיע, היא התקפלה, היא ברחה מהחצר האחורית, מאחורי הבית, היום אח שלי גר שם, והם הגיעו, דפקו בדלת, ואימא שלי הייתה עם אחותי הקטנה, עם התינוקת, עם יעל, ואז היא יצאה כאילו שהיא מניקה אותה, והיא פתחה להם את הדלת שהיא מניקה, והמוסר הבריטי ראו אישם בניקה, ביקשו סליחה, ויצאו חוצה, אפילו לא חיפשו, הבינו כנראה שיש להם איזה טעות פה בזה, לא מתאים בבית עם תינוקת זה, והסתלקו, ומאז הפסיקו לשדר את זה, ככה ניצלה התחנה בזה. התחנה עם כל הציוד נמצאת עד היום, אבא תרם אותה לבית ימי בנימינה, בית הראשונים. הכל, לא, כל הציוד נמצא פה עם כל ה... עם המפתח מורס. עם כל הזה, היה פה עם כל הזה, ועם אוזניות. בקש. כן. ממש לפני הקורונה, הילדים שלה שמעו, קראו על הסיפור הזה, ראינו אותי באיזה, אני לא זוכר משהו, במסגר אני מתנדב בעמותה לשימור בנימינה, על הסיפור הזה, ואז היא שמעה והיא ביקשה לפגוש אותי, והבאתי אותה, הראיתי להם, לקחנו אותה, הראיתי להם את הזה, ועשינו הסיור, הם לא הכירו את זה בכלל, את הקטע הזה של האמא שלהם, שהיא התעסקה עם ה... עם הדבר, גם אני עוד לא נולדתי באותה תקופה, אבל זה הסיפור. נחזור אליי, אז אני נולדתי בבית חולים רוטשילד בחיפה, לימים לבני ציון, נדמה לי היום נקרא. גרנו בקריית חיים, זה היה שיקון של אנשי צבא קבע, לבית האחרון, ואחרי זה מגיעים לחוף הים. היום כבר בנו שם הרבה יותר, אבל זה היה רחוב אחרון, אחרי זה היה חולות והים. אנחנו מראיינים עכשיו גלעד אלון ואני את עמרם מצנע, שהוא... גם הוא משם. רמי מקריית חיים, אז רמי אומר, איך אני, שמישהו אומר לי מקריית חיים, אני שואל אותו, איזה רחוב
שגרת, ואז אם הוא אומר לי שם ולא אותיות... אז הוא יודע שהוא מהחדשים. נכון, זה בדיוק ככה. אשתו של מצנע היא בת כיתה של אחותי. הם היו יחד בזה. זה היה שכונה שיצאו משם לא מעט אנשי צבא בזה. בוגי, אחי בן כיתה של אחי. בוגי שני רחובות מאיתנו. אילן בירן, עמוס מלכה, למד עם גיסתי. היה קבוצה של הרבה מאוד אנשי צבא בסיפור הזה. בוגי לימים כשהיה ראש אמן ואני הייתי כמן פיקוד צפון באחד הערבי מפקד עם אהוד מנור, אז אהוד שעלה לבמה, הוא אמר להם שאני השכן שלו מבנימינה וזה, אז בוגי אמר לה סליחה, הכתובת בקריאת חיים מתחילה עם יובל, הוא אומר על עצמו, אני הייתי גונב לאבא שלו עם החבר'ה את הטנדר ויליס הצבאי והיינו נוסעים לסיבוב בקריאה, התחילו. נוסיף עוד שם של קריאת חיים, רחל שוורצמן, האמא של שקמה, היא במקור קריאת חיים. אני גדלתי בקריאת חיים מילדות עד כיתה, עד סוף כיתה ד', גרנו שם כאבא, היה עם הדרוזים. אבא אז בדרגת גן אלוף? לא, אז בקריאת חיים הוא דייר רב סרן, בסוף התקופה הוא קיבל את הסגן אלוף, והוא התמנה מושל צבאי במשולש. המשולש הקטן, מה שהיה לפני מלחמת ששת הימים, כל ואדי ערה מגידו ועד כפר קסם, את כל הקו הזה, ואדי אום אל פחם, טייבה, טירה וכל הדברים האלה. התקופה של קריית חיים היא תקופה שאבא עם הדרוזים, ואני גדלתי למעשה עם המורשת הדרוזית מגיל אפס בבית. כמעט שבת כן, שבת לא, היינו הדרוזים, או שהיו אצלנו, או שאנחנו מתארחים אצלהם, וזה המשיך ככה לאורך הדורות, ובאמת, ועד היום הקשר שלנו, הילדים, עם העדה הדרוזית, ובייחוד עכשיו בתקופה האחרונה של חרבות ברזל וחוק הלאום וכל הזה, אנחנו מאוד מלווים ומאוד קשורים, והבנים והנכדים של כאלה שהיו עם אבא, חלקם היו פקודים שלי בצבא בהמשך הדרך, ואנחנו בקשרים טובים. וככה נחשפתי באמת לעדה מביקורים וכיוצא בזה. וזו תקופה שאחד הדברים שאבא מקנה לנו זה ידיעת הארץ ולסובב בארץ. וחרשנו את אני מגיל אפס, חרשנו את הארץ מצפון לדרום. אני זוכר בגיל שנתיים כבר הרדנו עם הג'יפ הצבאי לאילת, לטיול, וחזרנו בטיסה, והסגן שלו הרזיר את הג'יפ חזרה, כל אחד נסע לכיוון אחד והשני חזרנו, והיה טיול מדהים שם עם הג'יפ בערבה ובכל המקומות, וממש הכרנו, ואבא היה לו מאוד חשוב לקנות לנו את האהבה והיכרות, וזה היה ניסיון נוסעים בדרך, מה זה הער הזה, מה זה פה, עד כדי כך, לפעמים זה כבר היה, אתה יודע, בשלב זה, כשהילדים שלי גדלו, התחילו, זהו, גם היה, מה, אבא? אז זה דור אחר, אני זוכר, הוא פעם... מפת גן? מה? מפה טופוגרפית גם? הכל, הוא מאוד... אתה באת לצבא כבר הבאת לנווט, ידעת שם מה זה מפת? כן. אני הכרתי את זה היטב, גם הבן שלי, ממני אתה הכיר את הדברים האלה באותה שיטה. לימים כשהוא היה בקורס מקים, הוא היה קצין בצנחנים, כשהיה בקורס מקים ואחרי זה בקורס קצינים, אז הוא אמר לי, אבא, אתה מלמדתי על מפות וזה, פה היום כבר GPS'ים וכבר כל הזה, החבר'ה לא יודעים להסתכל על מפה, אמרתי, זה אחת הבעיות בהיבט הזה, שכבר שכחו להסתכל על המפה וכשיצרכו אותה, אז כבר ישכחו, ואנחנו רואים את זה היום, מה קורה כשאין ווייז ו-GPS. אז המון טיילנו, המון חרשנו את הארץ והכרנו באמת גם ברגל, גם עם החברים וכל סופי שבוע זה היה מפגשי שזבזים של החבר'ה מהפלמ"ח שיושבים מקשקשים, באמת אווירה מאוד של החבר'ה מענים בהיבט הזה. כשהוא עבר להיות מושל צבאי, אז הממשל הצבאי אז היה בבית ליד, היה במחנה 21,
אז גרנו שנתיים בנתניה, אחר כך פרצה מלחמת ששת הימים, ואחרי המלחמה הוא כבר בוטל לממשל הצבאי כמובן, והוא התמנה להיות העוזר של חיים הרצוג, שהיה מה שהיום מתאם הפעולות בשטחים, אז אבא היה, המקביל שלו זה היה כמו מתאם ראש המינהל האזרחי, בעצם, או, בעצם או משהו כזה. המושל הצבאי של כל יהודה, של כל כן, השטחים. ככה זה הקימו את, את הגוף הזה אז, והוא היה סגן שלו, ואז עברנו, פיקוד מרכז היה אז ברמלה, איפה שהיום פיקוד, פיקוד העורף, עוזי נרקיס, ולימים אחרי זה גנדי שהיה וזה, עם התקופה הזאת. גרנו עוד שנתיים אחר כך בלוד, בגלל הקרבה לרמלה להיבט הזה, וחזרנו, כשאבא השתחרר מהצבא, חזרנו לבנימינה, וגרנו, ולמעשה את כל תקופת התיכון שלי, כל תקופת התיכון שלי והצבא והבגרות לאחר מכן, כבר אני גדלתי פה בבנימינה. אני למדתי בתיכון בפרדס חנה, זה תיכון אזורי שלמדו כל ילדי האזור, והתגייסתי לצבא ב-76. אני, כמו שאמרתי, הדור שתלמיד בתיכון ביום כיפור ומתגייס לצבא על התעודה של יום הכיפורים, המחדל של יום הכיפור, ולומד את הדברים האלה, ואיך לעשות שלנו לא יקרו דברים כאלה. זה ממש מוגדר אצלך, לי זה לא יקרה, לנו זה לא יקרה? אנחנו, זה יותר, בשלב יותר מאוחר שכבר עברתי למודיעין, זה היה יותר טבוע בזה, איך לנו שזה לא יקרה. כשאני התגייסתי, התגייסתי לקורס טייס. והייתי חמישה חודשים בקורס טייס, והודחתי. רצו שאני אלך לנווטות, אמרתי, או טייס, או צנחן, ועברתי משם לסנור, והייתי בסנור, הגעתי מקורס טייס לגדוד 202, יום טוב סמי היה המפה שלי. אנחנו נסענו הפלוגה המקבילה של אסון המסוקים באיתיו, בביקה, אירוע לא פשוט. יש אנשים שכבר לא זוכרים את זה, מתבלבלים אחר כך מה שקרה בלבנון. זה שני דברים. אני בכוונה מציין את הדבר הזה, כי באסון המסוקים בלבנון, בשער יישוב, ה-73, פוגש אותי שוב. אני כמן פיקוד הצפון, יום טוב סמי, המפקד אוגדה 91, אוגדת לבנון, שנינו נפגשים יחד בשער יישוב בשטח, מסתכלים אחד על השני ואני אומר לי, יום טוב, אנחנו חושבים על אותו דבר, הצירוף של הנון דלת ל-73. בשלב מסוים נפצעתי פנדצית עם סיבוך, עם אבן בפנדצית שהורידו לי פרופיל, ואז היה לי אפשרות או שאני יוצא מ... עושה... רגע, הורדת הפרופיל היא בעצם שאסור לך לצנוח. לא, אסור לי לצנוח, אסור לי גם לעשות פעילות גופנית כבדה. בחצי, בחצי שנה לפחות, עד שזה, כי זה היה אפנדיציט, אבל עם סיבוך, עם אבן שם וזה, ואז היה לי שתי אפשרות, או שאני ממתין, או שאני הציעו לי ללכת לעשות השלמת קציני מודיעין. שקוראים קורס קמאנים. כן, ואז הלכתי לקורס קמאנים, ו... בסיום, מה? זה בחווארה עוד? לא, לא, לא. זה בבת 15. מי מפקד הקורס? מפקד הקורס היה איתמר צ'יזיק. אז נעשה גילוי נאות, וראיינו את איתמר. כן, איתמר צ'יזיק, המדרור המדריכים, צ'אץ', חבורת בוגרי יום הכיפורים בהיבט הזה, ופה אתה יודע, אתה מטמיעים לך באמת את אנשי יום כיפור, את הנושא של טראומת יום הכיפורים. קודם כל אתה מקבל את היסודות של עבודת המודיעין, ולי בטח שלא באתי מהזה, זה קצת שינוי, ואתה מתחיל להיכנס לדבר הזה. אבל כל אופי ההדרכה והפעילות בקורס, בתרגילים השונים,
אתה שומע שהדברים טבועים בדמם של של המדריכים של הדור הזה, של דור יום הכיפורים, שהיו או כמני חטיבות, או עין כמן נוגדה, או קצין מערך, קצינים שחוו את החוויה ודאגו מאוד לתמיע ולספר את את ההיבטים של מה שהם חשבו, מה שהם עשו, לימים, אז אני עוד לא הבנתי את הדבר הזה, לימים אתה מבין את ההבדל בין מה שהשטח חווה וראה לבין מה שרמה המתכלית וצפונה. וזה פערים שאתה אתה כל הזמן לומד ואתה מנסה להטמיע לעצמך, שאלת מתי זה זה, פה אתה מתחיל לקבל את ה... אני מקווה שלי הדברים באמת לא יקרו. הגענו, גמרנו את הקורס, שלחו אותי להיות לפיקוד דרום, להיות כמן בסיירת שקד. סיירת שקד של פיקוד הדרום, שישבה באום חשיבה. זה כבר גדוד. גדוד סיור, גדוד סיור שקד. אני הכרתי את זה מסיפורים של... 4-2-4. אז זה נקרא, כן, אבל אני הכרתי את זה לא הגדוד, לא הייתה חטיבת גבעתי אז. אני מדבר, סיירת שקד הייתה סיירת פיקוד הדרום. אני הכרתי את זה מהתקופה של אבא ויחידת המיעוטים, הסיפורים, כמי שהיה ממקימי סיירת שקד, זה עמוס עבדול מג'יד. עמוס ירקוני. ועמוס היה חייל שאבא גידל אותו ושלחו אותו, ולימים היה ממקימי היחידה. לא מזמן עשינו אירוע במלם, כתבו ספר יוצא היחידה על עמוס ירקוני, על התקופה. מי מפקד שקד? זאביק דרורי? זאביק דרורי. שיפמן היה וזאביק דרורי. לא, זאביק דרורי היה. אז רגע, נעשה שוב פעם גילוי נאות. ראיינו את זאביק מרואיין. ואנחנו בתקופה הזאת, אני פתי הכל חדש, סיני חדש, עניינים... עוד היה לי באמצע, שלחו אותי לאיזה פעילות פיקוד דרום עם עוד איזה קצין, כבר מה שנקרא, התחילו לדבר על פינוי סיני וההסכמי השלום, ואז יצאו צוותים מפיקוד הדרום לעשות ניתוח שטח ולצלם ולהכין תיקי שטח. קראו לזה השואה לשורק, ויצאתי עם עוד קצין, זה שלושה שבועות טיילנו עם נונון בסיני, שנינו לבד מציירים את ציר ביר גפגפה וזה, זה היה חוויה מדהימה, זאת אומרת, זה היה ככה מפגש. הייתי תקופה בסיירת, ואז הרצל שפיר היה אלוף פיקוד הדרום, וגמרנו תרגיל, והיה כנס של היחידה בסיום התרגיל, והרצל עולה הבמה ואומר לכולם, אני רוצה להגיד לכם שפה זה היום האחרון שלכם בזה, מפרקים את, את הסיירת, ופה זה נגמר, כמובן, זה היה מאומה רבתית שם עם כל החבר'ה והלוחמים. כי הולכים להסכמי שלום עם המצרים ועושים שינויים ומדללים כוחות וכל מיני סדקים ומעבירים אותם, חוזרים אותם ביחידות השונות בצה"ל. משם עברתי להיות עין כמן חטיבת הבקעה. סוף תקופת זה כבר לא תקופת המרדפים, אבל זו תקופה של עוד עדיין, היו איזה שני אירועים חדירות שמה. תקופה, ואז שלפו אותי להיות כמן בערבה, ב-406, שם אנחנו נפגשים ומכירים, נפגשים בחטיבה 406. מה שקוראים עין יהב. עין יהב, אז החטיבה שייכת לפיקוד מרכז. למעשה פיקוד מרכז אחראי על כל הגזרה, מאילת ועד צמח, את כל הקו. ואני מגיע להיות כמן חטיבה עוד כסגן, יחסית צעיר בהיבט הזה. אבל היה לי חוויה מאוד מעניינת, ומקבל גם אחריות על הקו, ובכלל היה לנו גדוד דרוזי, אז באותה תקופה הורידו את הדרוזי מהצפון לערבה,
אז היה לי חוויה להיות עם הדרוזים, עוד שוב לפגוש חלק מהדרוזים שחלקם הכרתי כילד מהתקופה של, של אבא, קצין אגם של החטיבה, גם היה חלבי מסופיה. ובסיום התקופה הזאת יצאתי לקורס כמנהי חטיבות, ובסיום הקורס... קורס כמנהי חטיבות קוראים לזה, או קורס כמנהי מתקדם? כמנהי מתקדם, זה, כן, כמנהי מתקדם. זה היה קולגות בקורס? מה? קולגות שהיו איתך? כן. מי היה איתי חניכים בקורס? וואלה, תכף נזכר. ומדריכים? דורון תמיר היה מדריך, תמיר ברשת. מי מפקד הקורס? דורון היה מפקד הקורס. לא זוכר אם דודו הדריך, אני לא זוכר, נדמה לי דודו, לא, דודו צור, נדמה לי שדודו גם היה באותה... דודו צור, שאותו החלטת בתפקידך היום. כן. גמרתי את הקורס וגמרתי אותו חניך מצטיין, שלחו אותי להיות כמן 769. אז קראו גיבור. בגיבור, מחנה גיבור, 769 באותה תקופה, חטיבה מבצעית, המון, אז אותה תקופה, חטיבות הקו בלבנון עשו את הפעילות המבצעית נגד החדירות של, של המחבלים מגבול הלבנון. ינוש אלוף הפיקוד, איליה קמן הפיקוד, אני אמור להחליף את אמנון סופרין, שהוא קמן 769. אנחנו נעשה גילוי נאות איליה ירויין בעוד שלושה ימים. זהו לא דש. כשאתה אומר 769, גם האחריות שלה היא גם לקוחות חודרים לתוך לבנון? כן, זהו, היה באותה תקופה, זה השתנה לאחר מכן, כשבתקופה שהייתי ב-35, אז החטיבה ניהלה את הכל. פה בתקופה הזאת, החטיבות הסדירות, גולני ב-35, היו רק שתי חטיבות סדירות חיר. היו מקצים כוחות לקו והם מופעלים על ידי 769. תקופה מאוד אינטנסיבית, מבחינתי זה עוד לימוד, אני מזכיר לכם, התחלתי סיני, ביקה, ערבה, ואני עובר לצפון, לגבול הלבנון. הכרתי את הזה כחייל, אבל לא כקומן. רגע, סדר בדבר הזה. אתה בעצם, מהרגע שאתה מגיע לאמן, אתה במה שקרוי פאר אקסלנס מודיעין שטח. מודיעין השדה. מודיעין, אוקיי, היום קוראים לזה מודיעין השדה. אני במודיעין השדה תקופה ארוכה. אז רגע, נשים את המעגל, ואתה מגיע בסוף להיות לקצין מודיעין ראשי שדה. כן. זאת אומרת... גם וגם, כן. גם וגם. אמרת את כל המסלול. אתה יכול לתת קצת מאפיינים למה זה מודיעין? אני אתייחס לזה עוד מעט. קיצור, הגעתי, הם מתחילים חפפה וכבר קוראים, ואז כאן שהייתה פעילות מורכבת, צ'ובו אז היה, לא צ'ובו, איך קוראו לו, נו? כן, צ'ובו, היה מח"ט 769 ויאנוש ביקש שהוא יישאר עוד חצי שנה בגלל הפעילות המבצעית, ואז הוא אמר, אני נשאר בתנאי שכל המטה נשאר איתי. אמרתי, אוקיי, מה אני, מה, מה אנחנו עושים? אני לא אהיה פה כינור שלישי בזה. ואז התחילו זה, אמרו, רצו שאני אלך להיות עוזר בגייס אצל בר כוכבא שמה, וזה, אמרתי, חבר'ה, באתי להיות זה, אם לא, אז אני יוצא, מבקש תאשרו לי לצאת לחל"ת לחצי שנה. ויצאתי, נסעתי עם חמי, שהכרנו, שהיה קצין הנדסה בחטיבה 406 בערבה, ועוד חבר מבנימינה, נסענו לחצי שנה לטיול בארצות הברית, קרוס קאנטרי, חרשנו, היה חוויה בפני עצמה, ארצות הברית, קנדה, מקסיקו וגואטמלה. ואחרי שאתה מטייל תקופה כזאת ארוכה, 37,000 מייל, וחורש את כל המקומות האלה, לא בדיוק היה לי מחשבה שאני חוזר משם על הצבא. אני רוצה רגע סטופ, יובל, הדבר, המציאות הזאת שצברים יוצאים לחול, אתה יכול להרחיב על זה את הביטוי, אני אגיד את זה בשורה, אולי בכותרת, זה בעצם שיעור האזרחות, אחד הטובים שיש.
כן, תראה, הרגשתי שאני צריך קצת את ההתעבררות, למרות שזה היה חריג לנסוע לארצות הברית, כי החבר'ה לארצות הברית זה נחשב טיול יקר יותר בהיבט הזה. והחבר'ה הצעירים מהצבא בהמשך נסעו לדרום אמריקה, אבל הם היו יותר נוסעים ליוון וקפריסין ולמקומות הקרובים הזולים יותר קצת להתעבר. זה היה חריג שאנחנו יצאנו, קראנו זה, זה טיול של עשירים יחסית. קנינו אוטו ונסענו וחרשנו, אבל זה לא היה מקובל. אני חושב שזה אתנחתא טובה, נותן לך ככה לטעון, גם להסתכל מה זה מחול עלינו, על ישראל, מה המדינה, ולראות את ההבדלים. ואתה, יצא לי בטיול הזה לעבור, וחרשנו מקצה לקצה, ואתה נזכור שעברנו מארצות הברית לקנדה, אז יחסית די דומה. שאתה עובר מארצות הברית למקסיקו, אז אתה עובר פתאום למדינת עולם שלישי, ואתה פתאום איזה, ובמעבר הגבול ממקסיקו לגואטמלה, אתה בכלל באיזה שוק טוטלי, ואלה מתארים אותך עם ציוד מבחת מחלות וזיזינטריה, שאתה עובר מצד אחד לפה, ושאתה חוזר מהצד השני, אלה מתארים אותך לשם, זאת אומרת, אתה מסתכל פתאום על החיים בצורה אחרת, זה מוסיף המון, מעבר לזה שאני אוהב ידיעת הארץ ולטייל, אז עד היום הזה בכלל פתח לי כיוונים נוספים. בהשתלבות גם פגשתי גם קצת אנשי משפחה שלנו שחיים בארצות הברית, תוכס קרויבים, ונפגשנו איתם. אתה כבר נשוי? לא, לא. אני רווק. הייתה לי חברה לפני שנסענו, ונסענו עצמאים. וכשאתה מתחיל לחשוב, אני אומר, אנחנו חוזרים לארץ דצמבר 80, ואני לא בדיוק בפוקוס שאני חוזר לצבא. זאת אומרת, אמרתי, נשמע, נראה מה קורה, אבל התחלתי להתעניין על לצאת ללימודים, היה לי מחשבה ללמוד משפטים, משום מה. לפני שיצאתי, בתקופה הזאת של 769, לפני זה, התמודדתי על תפקיד קמ"ן חטיבה 35. דורון רובין היה מח"ט, ראיין אותי, ואמר לי, תשמע, אני מאוד רוצה אותך, אתה צעיר עדיין. מודע, הייתי סרן כבר אמנם, אבל סרן צעיר, והתמודדו איתי, לא, הייתי סגן ותיק, עוד לפני את הסרן קיבלתי ממש את זה, והתמודדו שם הרבה סרנים, והוא בחר, זאת אומרת, לא, בוא נגיד, מאוד רציתי את התפקיד, ואמרתי, אם אני אקבל אותו, אני אהיה מאוד מופתע לטובה, הוא בחר מישהו אחר, בשום בחור בשם בארי שפירה, לתפקיד. ואמרתי, כשאני חוזר, אני יודע מה קורה. התחלתי לבדוק, אז חשבתי שאני צריך לעשות מכינה וכל מיני סיפורים. הבנתי שאני צריך לחכות עד אוקטובר, מדצמבר עד אוקטובר של שנה לאחר מכן, כי אני לא צריך... כמעט שנה. כמעט שנה וזה. ולא הספקתי לנשום הרבה, ואחרי יומיים שחזרתי, טלפון מדורון רובין, תגיע אליי לשיחה לבית ליד. דורון רובין עדיין מח"ט 35. עדיין מח"ט 35. כן, אני מדבר על תקופה של חצי שנה פלוס. אני מגיע אליו לשיחה ואומר לי, מה קורה? אמרתי לו, חזרתי לפני יומיים, אני עוד בג'ט לג. הוא אומר לי, טוב, תתאושש. אני הדחתי את הקמן, את בארי, ואני רוצה שתבוא להיות קמן חטיבה. אני בהלם, עוד לא מעכל, נסעתי, הוא אומר לי, אין מה, תחשוב, מחר בבוקר אנחנו, יש ישיבת מפקדים במטולה, ניפגש שם. מכיוון שבאתי כחייל מהירידה, מהחטיבה, פרטי זה היה הטופ של החלק של מודיעין השדה. אמרתי, מפה אני ארצה להתפתח, אם אני אחליט שאני נשאר בצבא, אני ארצה להתפתח לכיוונים, בכלל זה... זה היה מעין סגירת מעגל. ולכן, נורא שמחתי שדורון פנה אליי,
לא, לא, לא תיארתי לעצמי אותה, זה, והיה איזה מבצע בלבנון, שלא משנה את כל הסיפור, אבל שהוא החליט שבארי מסיים תפקיד, ואני בא להחליף אותו, ואפילו לא נתן לי לנשום, אני עוד לא, עוד אפילו לא התחיילתי בחזרה, עוד שום דבר נשק, הוא אמר לי, אין בעיה, וכמו שזה כבר עין קמן, שהיה ממלא מקום הקמן, הוא בא, קבענו שהוא אוסף אותי למחת בבנימין, ואנחנו עולים לישיבת מפקדים במטולה, והוא מתחיל להסביר לי, והחטיבה נכנסת לאיזה נועל קרב לקראת איזה, החטיבה מרזיקה את קו לבנון באותה תקופה, ותוך כדי זה הם מודיעים לנו שתתכונו לעשות איזה מבצע בירדן. אני עוד אין לי נשק אפילו בכלל בהיבט הזה. זה היה איזה מבצע, אז היו... בוא נגיד את זה בצורה ציורית. הג'טלג, לג'טלג לקח מבנימינה למטולה, ואחריו אין ג'טלג. אין ג'טלג, אני בכלל עוד לא זה. עכשיו, אני עוד אפילו בקושי יודע את השם של עין קמן שלי וזה, וצריך, זה המזל, מהיכרותי את בקעת הירדן כעין קמן חטיבה, אז המבצע שהיה זה היה בשפך הארנון, בים המלח, היו הרבה הברחות אמל"ח, והיה מבצע של להגיע להשתלט על אמל"ח שהוברח משם טוב, אנחנו יורדים, מתחילים להתארגן, ואומרים עוד יומיים, אישור תוכניות של המבצע אצל אלוף פיקוד המרכז, משה לוי בירושלים. אני עולה לפיקוד ללמוד, להכין את החומר, להתארגן לקראת הזה, ו... עוד אני לא, הכל בתנועה כזה בדרך, בקושי הצלחתי להתארגן עם הנשק של לחתום עליו, ישנתי בלילה בפיקוד, כשבע בבוקר הצגת תוכניות לאלוף הפיקוד, ודורון אומר לי, קמן, תעלה, תיתן את המודיעין. אני מעלה, עונה, נותן את המודיעין. גומר, אני מתיישב, וזה, אני זוכר את זה, כי זה מבחינתי היה מסר שאני לקחתי אותו לאורך שנים, שאני מאוד הערכתי את דורון, גם קצין, גם ג'טלמן, היה מאוד מקצועי בהתנהלות שלו. אני גומר, מעביר ככה את היד עם פתק אליי אחורה. דורון מעביר אליך. כן. הוא ישב קדימה, הוא עם אמו שזה, ואני שורה מאחורה. אני עוד סגן. סרן קיבלתי איזה חודשיים, שלושה אחרי. והוא כותב לי, יובל, בוקר טוב. גם קמן טוב, מצחצח נעליים בבוקר. רגע, יובל, באמת, אני אספר. אבל זה לא קצת לזרוק מישהו למים הקרים, מאיפה? הצגת בפורום אלוף פיקוד. אז תראה, מצד אחד זה מאוד זה, לכן אני ישבתי, עליתי לפיקוד, ישבתי, למדתי איתה, אתה להכיר את כל הדברים, המזל שאני הכרתי קצת את האזור מקודם, אבל עדיין, שמע, אתה כולו סגן, אלוף פיקוד, אתה זה, קופט. אבל מצד שני, אמרתי לעצמי, שמע, אם המחט בוטח בי, אז תוכיח את עצמך, אתה אסור לך, ודורון מאוד היה מאוד קמדן בדברים האלה. ולמה אני מספר את זה? כי זה דבר שאני לקחתי, אמרתי, תראה, הוא עכשיו מכין נועל קרב למבצע, על מה הוא מסתכל על ה... והוא צדק, איך תסביר לו אחרי זה שעוד אני עוד לא, בקושי היה לי מכונה להתגלח ולכל הזה בהיבטים, לא צריך לעניין אותו. בקיצור, המשכנו את הזה, תקופה עם דורון, ואחרי זה יאיה מתמנה להיות מחט, תקופה מאוד מאתגרת, חוויה, אני חושב שמבחינתי זה אחד התקופות הכי שנתנו לי את ההבנה של המודיעין, את החשיבות שלו של מודיעין השדה בכל המובנים, כי אתה כקמן חטיבה 35 שייכת לפיקוד המרכז, אבל עיקר הפעילות שאתה נמצא בלבנון, בתקופה של מבצעים ותחרות ביני לבין קמן גולני, מי מביא מבצעים מהפיקוד, וזה יש סבב כזה, פעם גולני, פעם צנחנים.
אז תקופה של מבצעים נגד, אנחנו מדברים על שנת 80, אני התחלתי בסוף 80, 81, 82 עד התקופה של שלג, סיימתי אחרי שלום הגליל כשנתיים כקמן חטיבה, עם שני מחטים, מדהימים, שונים מאוד מבחינת האופי ההתנהגות, אבל אמיצים ואנשים שאתה יכול ללמוד מהם המון, דורון מצד אחד ויאיה מהצד השני. והמודיעין הוא פיבוט מרכזי בהסתכלות של שניהם, זאת אומרת כל אחד מהם הוא כבר פחות חשוב לו האגם, כי הוא, זה כבר הוא טבוע אצלו, אבל המודיעין הוא החוליה שמניעה אותו בתהליך, אתה לומד המון. ומבצעים בלבנון, אימונים בצאלים, אימונים בביקה, אימונים ברמת הגולן, אתה חורש את הארץ, מכאן, מצפון לדרום, תרגיל שאז היו עושים תרגילים של שבוע ימים, או זה, צנחנו, שניהם משוגעים על צניחות, אז כמעט כל יום שישי, אם אין תרגילים באמצע השבוע שהולכים לצנוח, ככה הגעתי ל-96 צניחות, אתה צונח המון וגם לומד המון את כל הגזרות מבחינת השיוך. אפילו על מקומות, לדוגמה, אנחנו באימון בנבי מוזי, לא, בתקוע, ומקפיצים אותנו לבור בקריה, סטיל של חיל הים עלה על החוף בסעודיה, צריך לצאת, לחלץ אותו, מה אנחנו, איפה אני ואיפה סעודיה, מה בכלל, מי מתארגנים, טסנו, היינו, יצאתי אני עם הסמחת, היינו איזה פרק זמן מסוים בחוף שם, להבטח את הזה עד שחילצו את ה... בחוף הסעודי. בחוף הסעודי, עד של... בלי פספורט. מה? בלי פספורט. בלי פספורט, בלי ויזה, כן. עושים תרגילים. פינוי סיני, אנחנו עושים תרגיל אחרון בסיני לפני פינוי, ואתה כקמן יוצא עם המחט לשטח, להכין את שטחי התרגיל ושטחים מדמים לזה, ואני זוכר, אנחנו באזור של קסיימה, ואמורים לצנוח שמה, ו... השטח הוא, זה קאות, זה אדמה כמעט כמו אבן. ואמרתי, וואלה, שם אנחנו נשבור רגליים בצניחות. היינו בלוד, המתנו למטוסים למרי. בניגוד למקומות אחרים, אתה צונח בסיני, חושך מצרים, אין כלום. אין אפילו נקודת ייחוס בהיבט הזה, לראות את ה... זה... כמעט ולא צנחנו, כי הייתה רוח... מעבר למגבלות על הקרקע, אבל אמרו אי אפשר, הורידו את הבלון של המודיעין שהיה זה בקציות בשביל לטובת הצניחה, אמרו עשו את הכל, אנחנו צונחים. למרות הזרת הרוח. למרות הזרת הרוח, אנחנו ב-18 קשר, אם אני זוכר טוב, בעת הזה, ואחרי זה אתה צריך ללכת ליעדים וכל הדברים האלה, אבל זה היה חוויה. וממשיך, ומתרגיל שמתחיל שמה, אתה גומר אותו בביקה עם נגמשים ועולה לרמת הגולן, ובקיצור, חורש, גומר תרגיל ברמת הגולן ומודיעים לנו שהולכים לפנות את ימית. אנחנו היינו חטיבה שהשתתפה בפינוי ימית, בפינוי יישובים לפני ימית, חטפנו לא מעט שמה מהתושבים, זה היה תחושה מאוד קשה, אני זוכר את זה בסוכות, נפלו שם התושבים על, על יאיה, יאיה הביא את אשתו ואת הילד, את הבת שלו שנהרגה אחרי זה, לחגוג איתם מצוקות והם חטפו שם, זה פשוט היה מכה, מה שאתה רואה, מה שאנחנו רואים היום עם המפונים. יחס התושבים. תושבים אלינו, כי ראו בנו כאילו הנביאי אתם. אבל יורדים לנו, אתם יורדים לימית, יאיה אמר, אוקיי, יורדים, אני יורד בצניחה. אז עלינו על מטוסים במחנה עמוס, וצנחנו בחולות ימית, היה כזה כמו, הזכיר לי את הסרט, הנשרים פשטו עם שחר, הרענו לשם, והלכת בדיונות, ואחרי זה לפינוי,
לפינוי ימית. כל החטיבה שלך? מה? כל החטיבה? כל החטיבה. ומשם, ותרגילים, אימונים, מבצעים, הרבה מאוד מבצעים בלבנון, מאבדים חברים, השיא היה יוסי טר, זיכרון לברכה, קצין אגם של החטיבה שנהרג לידינו בחפ"ק, מבצע צלצל, מבצע בדיר הזהרני ביולי 81, למעשה היה מבצע אחרון לפני שיצאו לשלג. יובל, ברשותך, כשאתה כמן חטיבה 35, חטיבה 35 היא חטיבה מטכלית, אם היא חטיבה מטכלית יש לה תכנונים מפה ועד אני לא יודע מה, איפה אתה נחשף לזה, והאם זה פעם ראשונה שאתה נחשף לחומרים ברמות האלה? כן, אז אתה, זה אחד הדברים, אתה כמן חטיבה פיקודית של פיקוד מרכז, שהיא גם כוח מתכלי בהרבה מאוד תכנונים, שהיא גם, שרוב הזמן שלה היא עושה פעילות מבצעית בלבנון, זאת אומרת, אתה עובד עם כולם. זה הקושי, אבל זה היופי גם בהיבט הזה, אתה מכיר הרבה מאוד אנשים, זאת אומרת, כמן פיקוד מרכז באותה תקופה זה דני רוטשילד, וכמן פיקוד הצפון, צוריך. משה צוריך, נעשה רגע גילוי נאות, משה צוריך הוא היה. ואיתמר היה עם כמן, ובן ירד בהמשך הדרך החליף אותו, ואתה נחשף להמון דברים, כולל ברמה המטכלית, שאתה יכול לקבל חומרים ביחידת שטה, זה עם עזרים ותצלומי אוויר וכל הדברים, ואין מערכות ממוחשבות כמו של היום, אתה צריך להגיע פיזית לקריה, לקחת את הדברים ולהיפגש עם אלה, זאת אומרת, צד אחד פותחים לך את הדלתות בהיבט הזה, אבל אתה עדיין, וואן מן שו עם אתה ושני ועוזר כמן ועוד קצין זה זוטר, אבל זה אחד הדברים היפים והמעניינים שאתה לומד המון. מבחינה טכנית, חטיבה 35 כחטיבה מתכלית, יש לה מחסן מפות גם לגזרה הצפונית, גם לגזרה, זה חתיכת בוכת של מפות. זה תיק פלילי, לא קל. מי מתחזק את זה? אתה. היינו עם מעט קצינים, אבל היה לי הרבה מאוד משקים. היינו, בתקופות השפל הייתי עם 12 משקים, ובדרך הייתי עם 18 משקים. כמי שנפל מהמסלול בגלל בעיה רפואית או כאלה ואחרים, דבר ראשון שרצו להגיע למודיעין. אז אתה אוסף חבר'ה טובים בהיבט הזה, מגבש אותם בזה. מצבים מסוימים היה לי גם עוזר נוסף בחטיבה, כתוצאה מכך, כתוצאה מפעילות המבצעית, המלצנו והצבא אישר לנו, אמן אישר לנו והפיקוד, כמן בסיירת צנחנים, היה לי כמן בסיירת, יואב סיגלוביץ', חבר הכנסת יואב סיגלוביץ', שלימים היה גם עין כמן שלי בשלג. רגע, זו פעם ראשונה שנכנס תפקיד קצין מודיעין לסייר? כן, לא היה, היה תמיד משק מודיעין. וזה אומץ בסיירות האחרות? זה, מה זה אומץ? היינו ביום אחד אצל יאנוש בהצגת מבצע בלבנון, שהיינו משולבים יחד עם גיורא ענבר, עם סיירת גולני, שהם היו כוח אחד, ו-35 היה אחראים על המבצע. ואז היו טלקים וכל הדברים, ואני עולה ב... תסביר לציבור מה זה טלקים. טלקים זה עזר כזה שאתה תולה עליו את המפות, לוח דיקט או חומר פריך כזה, שאתה תולה עליו את המפות ואת העזרים, את הצלומי האוויר, וסרטוטי וכל מה שקשור בהיבט המודיעיני והמבצעי, ואני עולה, ותמיד הנועל הוא שכמן פותח ראשון, מציג את תמונת המודיעין ואת היעדים ואת האיום, ואחרי זה המח"ט מציג את התוכנית, לפעמים גם קצין אג"ם, ברוב המקרים זה כמן ומח"ט, ופה זה מסתיים. ויאנוש אלוף פיקוד הצפון, ואני עולה, מציג את ה... מתחיל להציג, ויואב סיגלוביץ' היה כמן הסיירת, שם איראן, היה מפקד הסיירת, לימים תת אלוף היום, במילואים, צנחנים, חברים טובים, אז אני אומר לו, זה כמן הסיירת, יואב.
אז מאחורנית, גיורא ענבר, שהיה מפקד סיירת גולני, שהיא הייתה הבייבי של ינוש, הוא צועק לו, האלוף, אתה שמעת שבסיירת צנחנים יש כמן? אז ינוש אומר, צוריך, עוד הלילה יהיה כמן בסיירת גולני. אז הורידו קצין מפיקוד צפון לסיירת גולני, ומפה זה ככה התרחב, היום זה כבר דברים מובנים מאליהם בהיבטים האלה, אבל זה מאוד מאוד היה חשוב בהיבטים האלה. אבל כמן חטיבה, כי אנחנו כקצינים בסביבה 7, אחרי המלחמה, כמני חטיבה שמו הקפדה, למשל, על המשמעות הכי פרימיטיבית, אתה במשקפת שלך רואה טנק T-54 או טנק T-62 או BTR או BRDM, אז הוא אומר לך איזה יחידה מולך, עד כמה זה ירד למימים צנחנים הדבר הזה? אז זה אחד הדברים, אני זוכר שלפני שיצאנו לשלג, בתידור שלי לממפיין ולכולם, אמרתי להם דבר אחד, אתם, אם לא תרימו משקפות ותסתכלו על השטח, המשק מהפיקוד ומתל אביב לא יביא לכם את המודיעין. אתם תאספו קודם כל לזה, אותם תסתכלו כבונוס. למה אז אמרת? מכיוון שעשינו מבצעים, כל כך הרבה, במבצע, כולם מחבקים אותך, כולם תומכים בך, זה בערך כמו מבצע של סיירת מטכ"ל, אבל בצורה זה, כשאתה רואה את מבצעים של סיירת מטכ"ל, בעלי הדרך שראיתי אותם זה, אז אתה רואה שאתה עוד זה, אבל אתה עוד קטן, אבל אתה עם המון. זאת אומרת, אתה מקבל גיחות של מזלטים שהתחילו לעבוד אז, ותצלמים, וכולם מחבקים אותך. תנאים מעבדה מסוים. ומה שאני הסברתי לאנשים שיצאנו למלחמה, אנחנו במלחמה. אנחנו לא לבד בשטח, יש את כל הצבא שנלחם וצריכים לחלק את העוגה בין כולם. לכן אתם תרימו קודם את המשקפת, תאספו לעצמכם את הדברים, אם לא תאספו לא יהיה לכם את המודיעין. קיבלת תשואה מזה? מה? קיבלת תשואה? כן, אני גם פישלתי וטעיתי בעצמי כשיצאנו לשלג. החבר'ה שלי היה אז משקפות 20 על 120 הגדולות, והחבר'ה שלי התארגנו, בחפק היה מתוך צוות של המודיעין, היה צוות תצפית צמוד עם החפק, הם שחררו לקחת הדורגלים. ואני אמרתי, טעות שלי, אני לא עשיתי להם מסדר על הדורגלים, פישלתי. ואז אמרתי, כל פעם שהיינו מתמקמים בחפק בשטח, אנחנו צריכים לחפש איזה סלע וזה, עד שהגיעה הנגלה השנייה של הנחיתה, ואמרתי, אני שילמתי, לא למדת בשבת, לא הכנת את זה שבאמצע השבוע, אכלת אותה בשבת. ואותו דבר להם, אמרתי, תרימו את המשקפות, תסתכלו, תאספו. זוכר שישבנו בתדריך בבית ליד, ביום שישי בערב לפני היציאה לשלום הגליל, אני אומר, והם היו רגילים שהם מקבלים תצלות, תצלומי אוויר שאפשר ללכת עליהם בערך ברגל על הדרך, ואמרתי, חבר'ה, זה לא יהיה. תפתחו את ארגזי החומר שיש אצלכם. אז אחד הממפאים, לימים אלוף בצהל, אומר לי, אבל זה חומר לחירום. אמרתי לו, אנחנו עכשיו בחירום, אנחנו יוצאים למלחמה, זה לא בישאר בימה. אתם מוצאים את החומר לחירום איתכם, בתדלים על הגב, והולכים איתם בהיבטים האלה. אני זוכר תמיד שהייתי במעלה הדרך בהדרכות שלי. רגע, יובל, סליחה, אין מגבלת ביטחון שדה לקחת את התיקי שטח איתי לא, אתה לוקח איתך, עזרים תצעים, תצלומי אוויר וחומרים רלוונטיים לאותו זה, כמו שתכננו, אזור הנחיתה, תכננו, הייתה תצה מרושתת בדברים האלה. אין מה, אתה הולך ברגל, אין פה מגבלה, חומר איזה. ויש לך דוגמה שנאמר ממם או ממפי או מישהו מהשטח אומר לך, אני בזה עכשיו, זה בזה שמשנה לך את כל התמונה, קיבלת מודיעין שטח קלאסי? כן, כן, אני תכף אגע בדבר הזה, אני נכנס מיד לשלג. אנחנו באותה תקופה, הריבוי הפעילות מלבנון, ואנחנו מתחילים לדבר על הכנות למבצע גדול בלבנון. מה שהיה לימים אורנים. אז רגע, שוב פעם, כרקע, אתה כקמן חטיבה 35 וכאזרח, אתה מתחיל להבין את מה שאחר מכן יתברר שפה בעצם יש בחישה של אריק שרון לא, לא.
לא מבין. לא מודעת בכלום. לא מבין את זה. לא, לא. אני רוצה שתקבל את התפקידים הכי טובים. לא מבין את הדבר הזה, לא, לא, לא נמצא בו בכלל בשלב הזה. לימים נחשפתי לי יותר כשהייתי עוזר על הרמטכ"ל, או מה שנקרא שליש הרמטכ"ל עם רפול, אז זה אחרי שלום הגליל, התחלתי להבין את הדברים שלא הכרתי אותם. חוזר לחטיבה, אנחנו לצד האימונים, תרגילים ומבצעים, מתחילים לדבר איתנו על תחנת תוכנית למבצע בלבנון. עכשיו, מכיוון שאנחנו חטיבה מטכ"לית, ופעם מטכ"לית, פעם פיקודית, מעבירים אותנו כל פעם תוכניות למקומות אחרים. להגיע מהדרום, מלנחות בבקעת הלבנון, כל מיני מקומות. בשלב מסוים מתחילים לדבר על סיפור לנחות מהים. אז רגע, תסביר לצופים, יש מה שקוראים איגוף אנכי שאפשר לעשות אני, אותו. אני מיד אגע בזה. אנחנו מדברים על שנת 81-82, לבנון רוויה בכוחות, בארגוני מחבלים פלסטינאים, אין חיזבאללה, חיזבאללה המצאנו אחרי שלום הגליל, אין חיזבאללה באותה תקופה, בלבנון יש ארגונים פלסטינאים, ג'יבריל, ערפאת, חוואטמה, כל זה אוסף של, שבזורים בכל המקומות בעקבות מהפתחלנד וספטמבר השחור וכל מי שהצטבר בלבנון, ערפאת יושב בבירות, ואנחנו כל הזמן, ג'יבריל וזה, אנחנו כל הזמן עושים פעולות נגד הארגונים האלה. ואז מתחילים לדבר, כי יש פיגועים, בעיקר ירי קטיושות לשטחנו, נפגעים, ואנחנו מתחילים להבין שבאוויר מבצע יהיה בדרך. שלב מסוים, עכשיו, אותה תקופה, מתפתחים הקשרים בין הנוצרים בצפון למדינת ישראל, יש את הקשרים עם הנוצרים בדרום, רב סרן סעד חדד, המובלעות שנוצרו אחרי מבצע ליטני, אבל יש את הנוצרים בצפון, ומתחילים לדבר על אפשרות של מבצע איגוף אנכי ימי, החטיבה מתמחת במבצעי גוף אנכי, להגיע עם מסוקים לנחות בעומק, חלק מהם אנחנו עשינו את זה במבצעים הנקודתיים. אז רגע, נעשה גילוי נאות, ישנו גוף אנכי ב-67, והוא גטף, וראיינו את... נכון, בהחלט. והוא ממש גוף אנכי קלאסי. בהחלט, היה גם מופז, כמפקד סיירת צנחנים ביום כיפור. ‫הנחיתו אותו בציר האצ"ים. ‫זה לא פעם ראשונה של גוף אנכי. ‫לא, הגוף אנכי... ‫כקונספט היה קיים. ‫רגע, נשלים את התמונה, ‫רק לגילוי נאות, ‫אנחנו ראיינו את לוי חופש, ‫שהיה מג"ד באותו גוף אנכי, ‫וישנו כמובן בחרמון, מבצע כינוח. ‫נכון, כן. ‫אבל מבצע גוף אנכי ימי עוד לא היה. ‫לא היה, או. ללמוד ולהכיר את הדברים. תראה את הרזולוציה הכי נמוכה. מה זה גוף אנכי ימי? זה נחתות, זה זודיאק? אני מיד, אני עכשיו נוגע לזה. הרעיון בגוף אנכי ימי זה להביא מסה של כוח בציר עוגף, לא בחזית מול המחבלים, להגיע להם מהצד או מהעומק, ולטפל בהם מאחור, במקום שהוא לא צפוי לו, שהוא לא ערוך אליו. אנחנו מתחילים לבדוק כל מיני אפשרויות, במסגרת זה גם יצאנו, לי יצא פעמיים, היה יותר כמובן, סיור שהנחיתו אותנו בג'וניה, פעם עם מהים, פעם עם מסוקים. ממש בלבנון עצמו. כן, סיור למידה. בלי פספורטים ובלי ויזות. בחליפות אזרחיות לחלוטין, עם המקומיים, עם הנוצרים, אנחנו עושים סיור כדי להכיר וללמוד את הגזרה, מבחינתי זה מאוד חשוב כדי, כהיכרות, ככמן, להכיר את ה... אני אשאל אותך אחרת, מי הפוסק האחרון, מי זה שקבע הנחיתה תהיה באתר A או באתר B, אתם או שזה הונחת כאן לכם?
זה אושר למעלה, אנחנו, זה הייתה המלצה שלנו, כן. לא, זה היה... יאיה רוצה שזה יהיה באו עליך. לא, יאיה לא רוצה עוד שום דבר בשלב הזה, יאיה ארוך, כשאנחנו מתקדמים בשלב ההתקדמות, כשמתחילים האימונים, אנחנו מתחילים להתאמן בחוף זיקים וניצנים בדרום, עם חיל הים, להגיע עם נחתות שינחיתו אותנו בעומק, גם פה איגוף ימי נחתות, היה לנו כבר סיפור כזה, מבצע אחד עשינו, אנחנו חטיבה התעסקה עם כל ההתעסקים הנוספים, גם להביא את יהודי אתיופיה מאזור אריתריה, ומבצע אחד שהגענו לשם, שלא עשו יותר, עכשיו התעסקו עם להגיע מהאוויר, זאת אומרת, הכרנו גם את הדבר הזה. חיל היה מאמן אותנו, ומתעלל בנו חופשי במים, עוד לא היה פעם אחד שירדנו, שהורידו אותנו בחוף מפה זה, ואחרי זה אתה צריך ללכת איזה 10-15 קילומטר במים, עם ציוד, עם נשק, עם חגור שהכל רטוב, בתוך הנעליים אתה עם מים, בתוך הזה כמו... מי מלח ב... מאוד מאוד לא נעים. הפעם היחידה שהורידו אותנו ממש פחות מתחת לקו הברכיים, זה היה במלחמה עצמה. בוואלי, זה הפעם הראשונה. מבחינת סדק, כמה נחתות יכלו אז להשיק בנהג לראשונה? שתיים. שתי נחתות, שזה אומר? זה מוקטן? לא, זה היה סדר גודל, מיד אני אגע בזה, היה גדוד 890 וגדוד 50, עם כוח חסה, כחלק גם הגיעו עם השייטת לתפוס את ראש החוף עם כוח סמחת. בסוף אנחנו מתכננים על שני אזורי נחיתה, אחד בזוהרני ואחד בוואלי. למה מתכננים בשניים? כי נקודת הנחיתה המותנית בקצב ההתקדמות של אוגדה 36 של קהלני שבאה מרמת נבטיה לכיוון צידון. באישור תוכניות של רפול האחרון, הוא שואל את יאיה על כמה זמן אתה ערוך להיות בשטח עם ציוד, זה אומר לו אני בנוי ל-48 שעות פלוס להיות עצמאי לבד בשטח עד ש-36 תחבור אליי. אז קהלה אני קם ואמר, תוך 18 שעות אני אצלכם, אז יאיה אמר בסדר, אני ערוך ל-48 פלוס להיות עצמאי. לא יודע מתי תגיעו, אני ערוך, וזה בערך מה שהיה ככה בפועל. בפועל 18 או בפועל 48? בפועל היה הרבה יותר, כן. גדוד 202 הגיע יחד עם חטיבה 188, מכיוון... יבשתי. יבשתי. אז רגע, לאט לאט. קודם כל, מי המגדים? המחת זה יאיה, אריק מורן, אריק קראוזמן היה סמחת. מגד 890, מתי הררי, מגד גדוד 50, חזי צפריר, ומגד 202 זה רלי, ישראל לנסברג. מ"פ הסיירת ישראל זיו, מ"פ החאן ניר יחיאל גוזל, מ"פ העורב ניר שרוף. חבורה מאוד נבחרת של חבורה מאוד רצינית. יש לחטיבה 35 במילואים את גדוד המחמת? גדוד המרגמות, כן. אוי, איך קראו לו? הוא נכנס איתכם? כן, הוא בא איתנו, גדוד מרגמות 120. אוי, נו, איך קראו לו? אנחנו נשים כתובית אחת, יפה. יש, אני אגיד לך פה את זה בספר. ונכנסה איתנו סוללה ארטילרית של איתן דנגות, של ארטילריה שהצטרפה אלינו בהמשך. איתן דנגות היה מסול. הימים האלוף, שים לב איך שההיסטוריה חוזרת, שני פרשנים שם, ישראל זיו ודנגות, היום מפרשים את חרבות ברזל. ומי קצין הסיוע החטיבתי? שמעון פרידמן. אנחנו, שוב, אני לומד את לבנון עד בוריה כתוצאה מזה שכל הזמן משנים לתוכניות.
אורנים קטן, אורנים בינוני, אורנים גדול, אתם כוח פיקודי, אתם כוח מתקלי, אתם עצמאי, אתם תפי אוגדה. כמה פעמים היית בנובנון? אוגדה 98. בסיורים האלה. פעמיים בסיורים. במבצעים, כל המבצעים של, של מבצעים חטיבתיים, חפק חטיבה יוצא לשטח. אצל יאיה זה פקל, והוא גם, גם מסתער תמיד בהיבט הזה. האינטגרל, הסיגמה של אותם כל מבצעים, זה גם נותן לך ראייה. בהחלט, אני אומר, אתה לומד את השטח ומכיר אותם היטב, ואמרתי בתחילת הדרך, זה אחד התפקידים הכי יפים, זה התפקיד, אני חושב, האחרון, שאתה במגע עם החיילים, בהיבט של תדרוך ומודיעין למבצע ובמלחמה, זאת אומרת, אתה בגישה ישירה לחיילים. יובל, אני מחזיר אותך לראש החוף, ששתי הנחתות פותחות את הדלתות, כמה בודיז, תכלס, יורדים מהם? אז יורדים סדר גודל של שני גדודים מוקטנים. התוכנית היא, אנחנו חוטים, יוצאים, החטיבה יוצאת במוצאי שבת, ב... 5 ביוני 82, לפני השין הצהלי. השין הצהלי הוא בשישי ליוני, ב-11 בבוקר. חצייה של כוחות אוגדה 91 ו-36 את קו הגבול. אנחנו יוצאים לילה קודם, כוחות החטיבה מהדרום, כי יש להם את המסע הימי, קראנו לזה הפלגה בלאבבוט. חפק החטיבה יוצא ביום ראשון בבוקר. אנחנו עוד ביום שבת בלילה, ברמלה, בתדריך אחרון מפקדת קצחה, של עמוס ירון, מפקד אוגדה, אז קראו לזה אוגדה 96, היום זה אוגדה 98. תדריך אחרון, סגירות אחרונות את כל התאומים, ואנחנו, אני זוכר, עוד רציתי שיצטרף בנגלה הראשונה, כוח של היחידת ההזנה של 8200 שתהיה איתנו, ולא היה, לא היה אישור, לא של עמוס ולא היה, אמרו מה שלא יורה, לא עולה. לא הסכימו לצרף את הדבר הזה, וניסינו דרך גם כמן האוגדה וגם דרך כמנה, לא הצלחנו לשכנע אותם. בסדר, אין מה, הם בסוף המפקדים. אתה יוצא, יצאנו למחרת ב-10 בבוקר מחיפה, כשאנחנו ערוכים או לנחות פה או פה, בהתאם לפקודה שנקבל. זה היה עדיין ללא נקודת הזה? עדיין ללא נקודת הזה. סוכם שאנחנו בשעות הצהריים, לקראת 3, נדע איפה אנחנו הולכים. עכשיו, תערוך גם פה וגם פה, והכוחות יודעים גם פה וגם פה. מודיעיני זה מחייב אותך חניות כפולות בהיבטים האלה. אבל ככה מתארגנים וככה הכוח יוצא. אתה בים, צד אחד זה חוויה לא נורמלית, אתה בכיף, אבל המזל שאני לפני שיצאנו, שלחתי את הנהג שלי לנמל חיפה שם אצל הימאים בעיר, שיקנה לי בטריות לטרנזיסטור, כי זה היה המודיעין הכי העיקרי, היה לי בתוך האפוד טרנזיסטורים, שמעתי את הרדיו, את גלי צהל וכל ישראל, והיה לי מצלמה, אז לא היו את זה, זה היה מצלמה שלקחתי לצלם איתנו תמונות בשטח. בהמשך גילינו שמצרפים אלינו את מיקי צרפתי, שהיה צלם של מערי, ואז הוא היה במחנה, ואימנואל רוזן היה כתב של במחנה, הם היו צוות איתנו בחפ"ק צמוד, אז גם יש לנו תמונות מאוד מעניינות ומאוד יפות מאותה תקופה. חלק מהתמונות במצלמה האישית שלך נכנסו אחר כך לתמונות של החטיבה, או רק הצלמים המצויים? בעיקר, יש את התמונות האלה, אבל חלק נמצאים פה, חלק זה, אבל בעיקר, אבל היה לי צלם יותר מקצועי, יוסי בן חנן. יוסי בן חנן היה באותה תקופה ראש רח"ט תועד, ראש חטיבת תורה והדרכה, והוא בא ליאיה ואמר לו, שמעתי שאתם עושים היסטוריה, אני מצטרף אליכם. אל המלחמה, יאיה אמר לו, מצוין, אנחנו עושים היסטוריה, אני צריך מישהו שינציח אותו כצלם, ואתה יובל לצלם. יוסי הסתובב איתנו במלחמה עם היחידות של האוגדה וכל הזה, הוא ונחיק. נחיק מקיבוץ גניה, מקיבוץ כנרת, נפטר לפני, כן, היה מפקד סיירת חרוב, היה מפקד של אחי בסיירת חרוב.
בשלוש אנחנו מקבלים הודעה, אז אני על הלאבבוט, על הסטיל של חיל הים, הסטיל פיקוד, שומע בטרנזיסטור את כל הסיפור של המלחמה, יש לי גם פה תמונות בחובר, ואנחנו מודיעים לנו בשלוש שאנחנו הולכים לנחות בוואלי, אנחנו עוברים משם לסירות גומי של השייטת. רגע, לפני, תן איזשהו אפיון גיאוגרפי לאוולים לעומת הזהרני, אם יש איזשהם מאפיינים מיוחדים, קרקע. מבחינת השטח הוא די דומה. ההבדל הוא עוד כמה קילומטרים, אחד זה מצפון לעיר צידון והשני זה מדרום לעיר צידון. בזהרני אתה מדרום לעיר צידון, מצפון... זה עכשיו המשימה, מצפון לצידון. אם זה מצפון, זאת אומרת, זה איגוף הרבה יותר עמוק. נכון, באיגוף יותר עמוק. והמשימה היא לנחות בחוף הים ולהבטיח את ציר החוף מהגעה של מחבלים דרומה. זה המשימה שאנחנו מקבלים שאנחנו יוצאים. אין לנו שום פקודה להמשיך צפונה בשלב הזה. מכיוון שאמרתי שעשינו סיורים מקדימים בצפון וכל הזה, אנחנו הכנו את עצמנו לאפשרות שנצטרך להתקדם לכיוון בירות, אבל לא קיבלנו, הפקודה שקיבלנו ראשונה, לנחות בוואלי, ברגע שהתקבל לוואלי, ולהבטח את אזור חוף הנחיתה, את גשרי הוואלי, ולמנוע זרימה של מחבלים דרומה. ושם ירד כוח, בגשר הוואלי של שאול אריאלי, היה מ"פ בגדוד 50, דורון אלמוג היה... מפקד חסה, חן סיירת עורב, מה שהיום בגנצר זה נקרא, הוא היה מפקד דבח, ודורון כדורון אמר, אין דבר כזה שאני נשאר בסנור, אני יוצא, ואז היה, אמר לו, אתה תהיה מפקד חן סיירת עורב. ואנחנו נוחתים, וכשאתה מגיע, בים, אתה בתחושה, צד אחד, כמו שאמרתי, לאו בו. צד שני, אתה אומר, אתה חוטף פה קטיושה אחת, הלכנו כולנו, אין פה, אין לה מה לעשות, לקפוץ למים ולהתחיל לשחות. נחתנו בהפתעה מוחלטת. יום, לילה? בלילה. מייק אלדר היה סגן, מפקד אחד הנחתות, מוסלי. היה אלוף משנה, מפקד יחידת הנחיתה, מפקד מערך הנחיתה. מייק כל הזמן לחץ והם לחצו שאנחנו נוחתים לפני 12 בלילה. כי? זה מה ש... אמרנו, אני יודע, רוצים לחזור הביתה, לא יודע, הם רוצים... כי הם היו צריכים לנסוע, והסבב השני כבר המיסו אותו בשבי ציון ולקצר טווחים. להביא, כשבר שני צריך לנחות ביום למחרת בצהריים. אבל בוא נגיד, לא התעניינתי אף פעם לשאול למה הוא לוחץ, למה, מה זה. לימים, שהיה 30 שנה לשלג, ועשינו אירוע, שאני ארגנתי אותו, עצרת חטיבתית, 30 שנה, ריאנו את כל החבר'ה לקראת האירוע, וישבנו עם מייק, ואז נפל לי הסימון, הוא סיפר לי. הוא אומר לי, אתם נחתתם בשישי ביוני. בשישי ביוני, 42, היה נחיתה בנורמנדי. ואתם נחתתם בשישי ביוני, 82, בלבנון. ואם הייתם נוחתים אחרי 12 בלילה, זה השביעי ביוני. לכן לחצתי שזה יהיה שווה. פה פעם ראשונה אחרי 30 שנה הבנתי בכלל את ההקשר בין השניים. מעניין, סיפור מעניין. קיצור, נחתנו... רגע, יובל, מה זה נחתנו? בעצם, חטיבה 35 בזמן הזה, אימנו גמשת, אימנו ידד, לא, אז אם חטיבה... אתם עכשיו חירי בירי פר אקסלנס. אז אנחנו ככה, אנחנו על הנתקים ברגל, עם 10 טנקים שרמנים של בית ספר לשריון עם צ'אץ' נפטר, היה מפקד המגד בבית ספר, פלוגת, וגדוד טנקים עם 10 טנקים, וגדוד עם 10 טנקים. זה בפועל זה פלוגה. יש איתנו נגמשים,
שהם יותר כמחסני ציוד, אוכל וזה, ההנחיה של יאיה הולכים ברגל. הטנקים... איך הולכים ברגל? קצין הקשר הולך עם קוף 25 על הגב, כמו ממש... כן, כן, הולכים... חתיכת חירי בירי לכל דבר, הולכים ברגל. עשינו במבצעים, דרך אגב, שהיינו מבחנים מוקדמים, אני הרבה פעמים, גם אני וגם קצין הקשר, היינו הולכים עם מכשיר קשר כפול, עם שני מכשירים על הגב, כדי לחסוך בגבות בחפק, שיוכלו לדבר, ואז שניים עליי, שניים עליו, לא אירוע קל, לא בטוח שהיום בגילי הייתי סוחב שניים כאלה ביחד, אבל היום המכשירים הרבה יותר קטנים. אבל פה הנחיה ברגל, הכלים הנגמשים, הם לנפגעים, תחמושת, דלק ואוכל בהיבט הזה, הולכים ברגל, זה המשימה, עד הנגלה הבאה שתגיע בהמשך. הנחיתה החלקה, הם לא יודעים בכלל שאנחנו נמצאים, עוברים מחבלים, הם לא יודעים בכלל שאנחנו שולטים על גשרי הוואלי כבר בהיבט הזה, דופקים שם כמה מחבלים ואנחנו תופסים גם שבועים לקראת בוקר. אנחנו ישבנו במקום שנקרא הבוקסטה מצפון לצידון, שם התמקם החפק החטיבתי. ובהמשך אנחנו מתחילים בתנועה צפונה. יובל, לאט לאט, לאט לאט, אני חושב שאתה הראשון שמדבר על הפרטים הקטנים של ה... אומרים, באו מהים ואומרים הלאה, יש פה משהו מאוד מיוחד. לא, אז הנחיתה בים היא... שבועים, יש לך חוקר שבועים? כן. אנחנו, קודם כל, הנחיתה... כוח של השייטת יחד עם פלוגה של החטיבה תופסים את ראש החוף יחד עם סמכת החטיבה והם מאבטחים את אזור. אריק קראוזמן. מורן היום. כן. ממרחביה. מאבטחים את אזור חוף הנחיתה. אם אומרים מרחביה, אז קודם כל נגיד שער הגולן. מרחביה, we want to respect. הם מאבטחים את מרחב הנחיתה, מאפשרים לנתקים. לפרוק, וכמו שאמרתי, פעם ראשונה אנחנו פורקים, הכוח הרגלי יוצא ראשון ואחר כך הרקם יוצא בהיבט הזה ופורסים, יוצאים מהחוף ואז כל אחד הולך לנקודות שלו להתמקם בגשרי הוואלים, חפק חטיבתי עם כוח הבטחה שלנו, היה לנו צוות מהפלחן, פלוגת ההנדסה החטיבתית שהוא היה כוח הבטחה של החפק, היה שם, איך קראו לו? הוא היה ניצב במשטרה לימים, בונו. לא משנה. שרגה, אלעד שרגה היה בפלוגה הזאת, הממפי זה יחיאל גוזל. יחיאל ואני התגייסנו באותו יום מספר אישי אחד אחרי השני, ישנו אוהל אחד ליד השני בקורס טייס, עפנו יחד בקורס טייס, הגענו יחד לסנור. רק הוא היה פנימיון, אז הקפיצו אותו, הוא לא עשה את הטירונות, הקפיצו אותו מרזור, והוא היה בפברואר ואני הייתי במאי. אבל זה אנקדוטה. אנחנו נוחתים, כל הנחיתה עוברת ממש חלק, ממש לא מזהים, פה ושם ירי ספורדי, אבל זה... לא מדויק לכיוון שלנו בכלל, זה כירי שבאוויר. הנתקים חוזרים הביתה להביא את הסבב השני, שהוא אמור לנחות למחרת ביום השני של הזה, אבל אנחנו כבר אמורים להתקדם, להתקדם צפונה. מי מפקד הסבב השני? הסבב השני הוא עם השלמות של כוח ועם הכוח של האוגדה שהיא צריכה להתארגן על ההבאה שלו, הם בכלל יוצאים משבי ציון וצפונה. ואנחנו מתחילים לנוע, ברגע שאומרים לנו להתקדם צפונה, יושבים על המפות וראינו שאזור שנקרא רס סעדיאת, הוא קצת יותר צפונה לפני דמור, מקום טוב של שליטה, לסגור את התנועה בציר דרומה. אנחנו בתנועה רגלית, הולכים ברגל על כביש החוף, עם הבטחה, עם כל הדברים. מדי פעם נתקלים בשל פה ושם מחבלים, צבא לבנון מעט, אבל לא משמעותי. הגענו לרס סעדיה. חקירת השבועים שם, אתה מקבל מיד את הנתונים? כן, עכשיו, אני יצאתי למבצע הזה מכיוון ש...
הייתי עם פיצולי כוחות, עם כמות החוקרי שבועים הכי גדולה שהייתה כחטיבה. היה לי 8 חוקרי שבועים בחטיבה, זאת אומרת, לא אצלי ביד, זאת אומרת, היה חוקר שבועים חטיבתי צמוד אליי, והיו בכל אחד מהגדודים, היה חוקר שבועים, ואצל דורון אלמוג בכוח סיירת, פיצלנו. גם בכוחות משנה. כן, עכשיו, זה חלקם הגדול לחוקרי שבועים, שהחבר'ה המפקדים בחטיבה מכירים אותם, כי הם היו מצרף אותם למבצעים בלבנון, כמטיבי לכת. מי דאג לכמות אסטרונומית כזאת? זה דחיפה שלך? אני, זה היה דרישה שלי מול זה, בגלל הפיצולים, ובגלל זה שאנחנו בעומק, אמרתי, תראה, אני מבודד, זה כמעט המודיעין המשקפות, וזה כמעט המודיעין העיקרי שזה. עד שאין לי עכשיו, אין לי גם את יחידת ההזנה שמצטרפת של האוגדה, עד שהיא תגיע. אין לי צוות של היחידת היחמם האוגדתי שהוא הגיע בהמשך. זאת אומרת, זה רק אנחנו, גם אין לי את הסיירת. הסיירת נשארה עתודה פיקודית, עוד לא איתנו בכלל בלחימה. אני אגיד את זה מילה אחרת, יובל. כאיש מודיעין שדה, אתה דואג שיהיה לך ככה ראייה חזותית ושמיעה מהתחקורי שבועים. אלה העוגנים שלך. כן, איך יאיר אמר לי, מה שלא יהיה שלנו, לא יהיה לנו. אל תבנו על זה. ואני, מבחינתי זה מלחמה ראשונה, וברור לי שמה שאני צריך לאסוף לעצמי, אני אצליח, לא בטוח שזה, יש קודים ועניינים, סיפורים, ואני רחוק מאוד, ואני לא בטוח שיהיה לי קשר טוב עם הפיקוד ועם האוגדה בשלבים האלה, ואם אין אני לי מי לי. הדבר הזה תוחקר לאחר מכן, זה נכנס לתוכנית הלימודים של אמן. ותוחקר, בטח, היה תחקיר באוגדה, בפיקוד, בכל הזה, אפילו נכתב בכל מיני ספרים, כן. אפילו היום בחרבות ברזל, דרך אגב, חוקרי השבועים הם פנקס כיס לכל מפקד שם, הם עושים עבודה מעולה, לעשות הפרדה בין הכישלון של השביעי לחודש לבין המודיעין המצוין שזורם לקוחות תוך כדי הלחימה. ומודיעין, מה? חלקו חוקרי שבועים, אוספי מסמכי שלל, מה שנקרא המשט, הרבה מאוד מודיעין השדה קרנו עלתה מאוד בהיבט הזה, אני מאוד מקווה שהיא תמשיך ככה, כי זה אחת הבעיות של מפקדים שמסתנברים, מה שנקרא סייבר וסיגין, המב"ם או מה שנקרא, שמקבלים את כל הדברים לעוס, במלחמה אין לך את הדברים האלה. תקבל חלקית, מה שלא תאסוף לעצמך בטווח הזה, לא יהיה. גם מזלטים, אנחנו ידענו לעבוד עם מזלטים בגלל המבצעים בלבנון, מזלטים. מזלט אחד היה בשחור לבן, עוד לא היה צבעים בכלל באותה תקופה. והמפקדים ידעו כי לפני מבצעים. אבל פה זה צריך לחלק את ההוגה עם כל האוגדות ועם אחרות. הקשר היחיד שלי עם מזלט במהלך המלחמה זה היה שפנו אליי לחפש מזלט שנפל ליד הבוקסטה בצידון, זה הקשר היחיד שהיה לי מזלט במהלך המלחמה הזאת, ולפני דמור, בהמשך הדרך, שהגענו לדמור, לפני הכניסה לדמור, קיבלתי סיור אוויר, מטוס עם סייר אוויר, שטס בים, והוא תצפית מוטסת, שהוא עבד בקשר איתי ועם החבר'ה שלנו במודיעין, וצייחנו אותו לקבל אינפורמציה מידיעות על מה שהולך לדמור. צייח ציון ידיעות חשובות. התקדמנו צפונה והגענו לאזור של חוות הטבק מדרום לדמור, ושם אנחנו מתמקמים. אנחנו כבר ביום השלישי של הלחימה. הגענו והכל ברגל, אתה הולך ברגל, ציוד ברגל, בכל הדברים. זה שלב שגם הסיירת כבר שחררו אותה והטיסו אותה אלינו להצטרף. שם עוצרים אותנו, בחוות הטבק, אני לא אשכח, יאיר גילה, הגענו שם, הוא ראה איזה ברז, צינור, השקיה וכל הזה, אומר לכל החפ"ק, כולכם ערומים עכשיו מתפשטים, מקלחת.
ועמד בחמש בבוקר שטף את כולנו בבית הזה, תתרעננו, כי לא ישנו דקה בכל הזה, כדי שיהיה לקוח להמשך הדרך. בחוות הטבק התארגנו, ואז עצרו אותנו, לא ידענו למה, אבל אמרו שיש עוד מעט קבוצת פקודות, אמיר דרורי, אלוף הפיקוד מגיע, עמוס ירון, פקד האוגדה, לגבי ההמשך. בשלב הזה שאנחנו בחוות הטבק, ברור לי שכנראה שאנחנו מתקדמים מדמור צפונה לכיוון בירות. אז אני מתחיל כבר, יש זמן איזה, אז אני ממקם את הצוות של התצפית על הגג שם לסוף מודיעין, אנחנו עם הסיור אוויר עוברים ומטווחים עם הסיור ארטילרי את יעדי מחבלים בדמור, שהיא רובה נטושה אבל יצא לא למחבלים. אני יודע שמצפון, מאזור שמצפון לדמור, באזור של נועימה, לכיוון כפר סיל, יש שם כוחות של, כבר כוחות סורים ראשונים, הכי דרומיים. ואני מתחיל להסתכל, לחפש בשטח, גם על המפה וגם מהזה, לחפש איזה ציר עוגף. ומצאנו. מצאתי ציר שקראו לו במפת הקור ציר תיגוצת. זה ציר שיוצא מדמור לכיוון השוף, ועובר במקום שנקרא כפר מטה בכפרים דרוזים. כפר מטה, קבר שמון, עלי, ומגיע, אם הדרך לבירות היא בצורה כזאת, אנחנו עוקפים אותה. המציאת ציר כזאת, זה ממפה וטצ'ה, מתוך פיתוח. ממפה וטצ'ה ותצפית שלי על חלק ממנו שראיתי בדבר הזה, ומהבנה שאין שם, הסבירות שיש שם כוח היא נמוכה. אני יושב עם יאיה ומראה לו את הדבר הזה, ויאיה הוא, יש לו קריאת שטח והבנה מהירה, הבנתי מהר מאוד שהוא, מבחינתו אנחנו נלך פה. זאת אומרת, המרחק יותר גדול מבחינה השטח, אבל ברור לי שעדיף להתמודד עם הקרקע ולא להתמודד עם האויב. זאת אומרת, תנוע קדימה, תתמודד עם הסורים, ייקח יותר זמן מאשר התנועה הרגלית. יאיה מפה כבר, ברור לי, אני כבר רואה על הזה שלו, זה התוכנית האגמית. ואיתה הוא הולך להציג לעמוס ירון. עמוס בהתחלה לא כל כך אהב את הדבר הזה, קצת יותר ארוך וכל הזה, השתכנע, ואז הפיצוי של יאיה היה שגדוד 200, היו אמורים לעבור דרכנו, חטיבה 211 ו-188. צפונה. הפיצוי היה שיתנו את גדוד 202 לטובת 188 לכיוון כפר סיל, כשאנחנו נכנסים על ציר תיגוצת ניכנס עם גדוד 50 ו-890. מגיע אחרי זה אמיר דרורי לשם, וזה מה, אנחנו מציגים את התוכנית, גם כן לא זה, שורה תחתונה בסוף משכנעים אותם, שזה הציר שאנחנו... התנועה הזאת עדיין תהיה ברגל? ברגל. שלב ראשון ברגל. אנחנו בסוף הלכנו למעלה מ-70 קילומטר עד בירות ברגל. בכמה ימים? בברוטו 6 ימים. זה לא הלכנו בטיול, זה הלכנו בלחימה. לא פשוט. עם הציוד, רוב הציוד עליך. פה אנחנו נכנסים לגשרי דמור. הטנק, אחד הטנקים שהיה איתנו, טעה שמה, זה לימד את יאיה לקח שטנק לא נוסע בלי שחיר עליו שמכוון אותו, ובמקום לפנות הוא המשיך והוא חטף שמה ונפגע. פנינו בציר ואז מפח חן גוזל התחיל, היה לנו מידע שיש שם כנראה מלכודים ביציאה, והתחילו עם דקר ועם כל הזה לבדוק שם, ומצאו מלכודים, ממש כן, היה ממש מלכודים. תוך כדי הכניסה לתחילת הציר, אני מקבל הודעה לראשונה מהאוגדה, שקלטו בהזנה, שכוח של צבא שחרור הפלסטיני, גדודי בדר, הגיעו מכיוון מחנות זרקה בירדן, ופרסו אותם שם באזור כפר מטה בשטח.
טוב, אני מודיע את זה לדורון, דורון אלמוג, שהוא היה עם הכוח חסר, שהיה הכוח הקדמי שנע קדימה, מעדכן אותו, ואז דורון יורד מהציר ועושה איגוף דרך הג'בלאות. אחרי זה חצי שעה הוא מדווח לנו שהוא נתקל, והם תפסו כמה חבר'ה, והחקשב עכשיו מתחקר אותם. ואחרי זמן הוא מודיע לנו שזה כוח מצווה שחרור הפלסטיני, שהגיע, זרקו אותם, הביאו אותם מסעיות, אמרו להם, שבו פה תחכו ליהודים. הם לא יודעים איפה הם, מה הם, וככה הם נתפסו. זה נתן דוגמה למפקדים, את החשיבות של היחידת ההזנה, שתהיה קרובה בהיבט הזה, ומפה כבר הם היו צמודים איתנו בהמשך הדרך. מפה המשכנו להתקדם בתנועה צפונה, עד שהגענו ביום חמישי, אנחנו, המלחמה התחילה ביום ראשון, ביום חמישי הגענו מעל העיירה שנקראת קבר שמון. שמה אנחנו, אני מקם את התצפית עם צוות של העורב ליחד איתה, ואנחנו מזהים טנקים סורים T-54, במקום מסוים, העורב מרביץ טיל ופוגע בו, מוריד אותו, ואנחנו מתארגנים, ואז מודיעים לנו, אין לנו אישור להתקדם צפונה, בשלב הזה עוצרים אותנו, לא ידענו מה, מו, מי, למה, כמו שעצרו אותנו בדמור לפני זה, אחרי זה הסתבר לנו שזה היה סיפור עם כל מה שקרה בבקה, והתקיפה של הסוללות הסוריות והאירועים של סולטן יעקב וכל מה, מה שקרה שם, לכן עצרו אותנו פה, כי אנחנו לכאורה רצנו מהר מדי קדימה. ואז יש לנו אישור להתקדם לקבר שמון ועוצרים אותנו ביום שישי הפסקת אש. אנחנו בקבר שמון, זה מקום שהוא נמוך, אתה שקוע במקום הכי, זה יאיה מיד אותנו רע לעורב, לסיירת, לתפוס את הרכסים מלמעלה, לזכור להבטח את כל, את כל האזור, כי היה לנו ברור שהיא לא תחזיק מעמד הפסקת האש, שם גם היה לנו אירוע קשה, נהרג סמגד גדוד 890, דודו, בקטע הזה גם התחילו בריחה, פה היה הסתבכות של, זה היה הוכחה למה צדקנו שהלכנו לפה בכפר סיל, גולני זה עם אמירם שם עם הגדוד שלו וכל החבר'ה שם שהייתה לחימה לא פשוטה בחלק הדרומי של בירות. ומגיע אלינו לחבירה בקבר שמון אליך בקה, קצין הקישור של הפלנגות. הוא היה אחד ממנהיגי הפלנגות, והוא הצטרף להיות איש הקישור שלה. אז רגע, ברובד הזה, כשהחטיבה וההתקדמות הרגלית הזאת, יש מגע עם אזרחים, אתם עוברים כפרים שהם לא... עוברים כפרים, חוטפים סוכריות, אורז, כולם מחבקים אותנו בכל הזה, חוויה מאוד נעימה, אבל זו אוכלוסייה, חלקה גדול דרוזים, חלקה נוצרים. אנחנו עוד לא בחיכוך מספיק עם האוכלוסייה השיעית. פה נעצרנו, אבל אחרי זה כבר הפסקת האש נשברה מהר מאוד, הופרה, ועד אנחנו מתחילים, ממשיכים להתקדם צפונה. זה בירות. בעוקף, אנחנו בעוקף, הכיוון הכללי לכיוון בירות. אתה עוקף את בירות ממזרח. אני עוקף את בירות ממזרח, כן, עוקף את בירות, אנחנו מגיעים לשני כפרים שנקרא עינב ומצפון לזה. תפסנו שם שבוי איזה פרופסור שרץ שם ברחוב וראה, אמר בוא אני אתן לכם מודיעין, אם החקשב תחקר אותו וכל הזה. הוא בא ביוזמתו? כן, הוא בא ביוזמתו מהירי. אני לא חושב, לדעתי, אני לא זוכר, נדמה לי שהוא היה דרוזי, אבל לא בטוח. והיה מלא חוליות של מחבלים בתוך השטח שם, אני זוכר, ואני התחלנו לרוץ בתוך הבתים, בתוך הרחובות שם, בזה,
לי זה הזכיר את הסיפורים שקראתי על הלחימה בעיר סואץ מבחינת הדברים האלה. זאת אומרת, זה ממש התקלויות מפחד. פה זה היה, איך היה, אני זוכר, יאיה נתן הוראה, אמר חבר'ה, אנחנו, המצב פה זה, החפ"ק קדימה, אנחנו מסתערים ראשונים, רוצים כדי להוביל את זה, והכוח של העורב איתנו וכל זה, נהרג גם חייל של העורב חטף איזה 5 מטר ממני RPG ונהרג, נפל על הפינה ונהרג, אבל רצנו ונלחמנו כחיר יבירי לכל דבר בשלב הזה. נראה לך שמסקד החטיבה הוא בקו הראשון ו... יאיה אמר, הוא כל הזמן התאפק, ואני מההיכרות שלי איתו, מהמבצעים, תמיד הוא היה קדימה, אמרתי, הוא, עד עכשיו הוא כל הזמן היה בעמדה שהוא שולט, מה שנקרא, והשחקו הנערים לפניי, הוא שלט על הזה. הוא הבין שיש פה איזה קטע משברי, גם אנשים עייפים, גם פה הדברים לא ברורים, הוא צריך לתפוס מנהיגות. התקדמנו איזה 300 מטר ביום הזה. זה היה, כי הייתה פה מאוד, מאוד לחימה. אחר כך כבר נפתח יותר, והגענו ליום ראשון, גמרנו שבוע ללחימה, אנחנו בפעתי בירות. אז אנחנו נלחמים בעיניו, נוב שם אחרי שקיבלנו מודיעין, גם מהפרופסור שרץ ושיתף איתנו פעולה. לסדר השטר, אתה רואה עיניו, איפה הוא נמצא יחסית למה? עיניו היא עיירה או כפר מצפון לקבר שמון, בדרך לבירות. הלחימה שם ממש הייתה מאוד מאוד קשה, התקדמנו אולי ל-300 מטר באותו יום, אתה בשטח הררי עם ירי של מחבלים ומטענים וכיוצא בזה. שטח הררי מבחינת תכסית, זה פרדסים, זה סלעים? לא, לא, היישוב הוא יושב, הבתים פרוסים, יש שם הרבה זיתים ומטעים בין הזה, ואתה מתמרן בדרך טלטלה כזאת. זאת אומרת, שאתה יכול להתעכב במרחק של 10 מטרים? ממש ככה. ההתקלויות היו בטווח קרוב, כמו שאמרתי, נהרג לנו חייל מהעורב, וזה טווח פחות 5 מטר ממני חטף RPG. הוא היה בכוח שהיה ממש לפניי בהיבט הזה. ואנחנו מגיעים ליום ראשון בוקר, לעיירה שנקראת בסבא. זה ממש בפעתים הדרומיים של בירות. ממזרח, ומתארגנים. מה קורה, מה עושים? יאיה אומר לי, בוא תארגן את הפלנגות, בוא נצא לסיור איתם, נבדוק ציר להיכנס לבירות, במידה ונקבל הוראה להיכנס לעיר. אנחנו עוד לא מקבלים שום הוראה, רק לשבת על הפעתים. במקביל, בגזרה המזרחית, פועלים שם אוגדה 162, חטיבה 500, בבית ספר למקים, שהולך לכיוונו. אנחנו מתחילים להתארגן מתוך כוונה לנסוע עם הפלנגות, אני מארגן אותם, ואז מודיעים ליאי בקשר שרפול ואריק שרון ובשיר ג'ומייל בדרך אלינו. לפגוש אותנו, לפגוש, רוצים להגיד תודה על כל מה על הלחימה וכל מה שעשינו עד עכשיו. טוב, אז אני מבין שלא נוסעים, אז יאיה אמר לי, לא, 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 אני נשאר פה לך לקבל אותם, אתה נוסע עם הפלנגות. טוב, את האמת, להגיד לך, היה לי פחדים, פתאום לבד, אתה יודע, אתה עברתי שבוע ימים, עברתי את המלחמה הזאת, סרן אמנם זה, אבל אני עם חפק, עם בריון כמו יאיה וכל הזה, ועכשיו אני והפלנגות לבד נוסעים לבירות. ואין צבא, אין צהל בבירות, אנחנו הכי קדמים. זאת אומרת, אני לבד נוסע. כמובן, סליחה זו שאלה, אני לא יודע, פשטנית, כשאתה הולך לישון, אתה לא יודע אם מישהו פה לא הולך לעשות לך... אז הדבר הראשון שהוא אומר לי את זה, אני מיד מחפש את חוקר השבויים שלי שיבוא איתי, שיהיה לי דובר ערבי לפחות שלא ימכרו אותי. כן, מדברים פה קצת אנגלית וזה, אבל שלא ימכרו אותי בעסק הזה. טוב, אני יושב ונוסעים בווגוניר שלהם, אליך בק הנוהג, אני לידו, עוד 3 מאחורה, ו...
אני על המפה מסמן, בודק את זה, והוא פתאום פונה לאיזה מקום שם לכיוון מערב, לכיוון ממש הפעתים של העיר ביירות המערבית, ואני יודע, ואני אומר לו, רגע, יש פה פלוגת טנקים סורית. היה מקום שנקרא רכס סיבנאי, שאני ידעתי על פי המודיעין שיש לי פלוגת טנקים סורית. אז הוא אומר, לכבי כמה אתה דואג, אתה איתנו. אמרתי בלב, להיות איתכם זה להיות תלוי בכיכר העיר, זה יותר גרוע, אם הייתי לבד, עוד מילא, אבל איתכם. עשינו סיבוב, המשכתי, התקדמתי, הגעתי עד ארמון הנשיאות בבאבדה, והבנתי שהמפות, המפה של העיר עצמה היא פחות, היא פחות מדויקת, וביקשתי מאליך פקע, אמרתי, אתה יכול לארגן לי מפה, מפה עירונית, מפה תיירים כזאת? אמרתי, בוא, תכנס לאיזה חנות, תקנה, בטח יש מפות של זה, אמרתי, בטח תהיה לי יותר מדויקת, הוא הלך, שלח, הביא לי, הביא מפה. בדרך ראיתי כמה, ככה כמה, איזה שני נגמשים של צבא לבנון, אבל אנחנו מתעלמים מהם. זאת אומרת, אני גם לא יודע איך להתייחס צבא לבנון, הוא אויב, לא אויב, מה, מי, מי נגד מי, זה, אבל במחשבה השנייה אמרתי, מבחינתי, אני מתייחס אליו כמו לאום בדרום. חוזרים חזרה, עוד הם היו שם בשיר ורפול ואריק וזה, אז היה קרה לי שאני התקנתי אותם מה, מהנסיעה הזאת, ואחרי שהם הלכו, מודיעים לנו, אתם נכנסים הלילה לביירות המזרחית, תופסים את הפעתים של הביירות המזרחית, וטוב, מתארגנים, פה בשלב הזה כבר אנחנו על החבר'ה על הנגמשים, והיה אומר, טוב, אנחנו נוסעים, יובל, אתה בדקת את הציר, אתה נוסע איתי בג'יפ, אנחנו הנהג, יאיה ואני מאחור בג'יפ סיור, אנחנו מובילים את השיירה של החטיבה, הכניסה לעיר. וככה מתקדמים. אנחנו נוסעים, הגענו למקום שנקרא אנטוניה, זה בית ספר של נזירות היה שם, לאורחות מארמון הנשיאות, התמקמנו שם, סך הכל הכניסה הזאת הייתה חלקה, תופסים את פעתי ביירות, ומפה מתחילה תקופת ביירות העליזה, אחרי כמה ימים אנחנו פותחים את הכביש לבחמדון ועלי, ואחרי זה נכנסים לתוך העיר עצמה. ואתה פתאום רואה פה כל מיני מאפיינים של עיר מצד אחד של טרור, מצד שני אתה מגיע לחלק של באזור הנמל וכל הזה אנשים עם בגדי ים ובנות בביקיני ונופשים והכל זה, ואתה פתאום רץ בתוך החלק של ביירות עם, עם פוד וכסדה וכל הזה ואנשים יושבים במסעדות, זה בערך כמו איזה סרט מחזה פסטורלי לחלוטין, היה בניין גבוה, מיקמנו שם מיד, מיקמנו תצפית שלנו, ויום אחד יאיה ואני עולים לשם הזה, ובהפסקות חשמל כל הזמן בזה, נתקענו עם המעלית איזה חצי שעה, מאז עלינו כל פעם את הזה ברגל, זה 20 קומות בשביל להגיע לתצפית, ואתה מטייל, ואני אומר, אתה מסתכל בפרספקטיבה להיום, הייתי נוסע עם, עם אחד המשקים לביירות בג'יפ, בתוך העיר, יש שם גלידה כמה טעמים, הייתה ליד הזה, ויושבים, אנחנו לבד, לא עם כוחות עם הבטחה, תקופה מאוד, מאוד פסטורלית. באחד הפעמים, רפול מגיע לאישור תוכניות בבאבדה שם, במפקדת האוגדה, והם מציגים לו, ויהיה מבקש שאני אתן לו תדרוך מודיעין, עדכון מודיעין מה קורה. אני מציג ונותן את כל, את כל הדברים, זה לא עובד. ואז אני גומר לתת את, את התדריך, את עדכון המודיעין, ומתיישב. אז רפול יושב קדימה, ואנחנו בשורה הזוטרים מאחורה, ואני גומר, וכמו שסיפרתי בתחילת הדרך, דורון רובין העביר לי פתק כזה, אז פתאום מגיע מרפול פתק אליי,
אני כבר... והוא כותב שם, כמן 35, תמתין לי אחרי התיתוך בחוץ. אני כבר לא מתפקד מאותו רגע, כבר לא יודע בכלל מה קורה, אני כבר מתחיל לבדוק את עצמי איפה הנעליים לא מצוחצחות, איפה אני לא מגולה, אמרתי מלחמה, מה עכשיו, מה עשיתי, מתחיל לבדוק, לא, זה... טוב, ואני כבר מחכה שיגמר התיתוך, יוצאים החוצה, הוא מחכה לי ליד הכניסה, וקורא לי ושואל אותי, מה שלומך? בסדר, הוא אומר לי, מה התוכניות שלך שאתה גומר להיות כמן חטיבה? אמרתי, מה הרמטכ"ל מעניין אותו בתוכניות שלי? הוא אומר לי, טוב, תקשיב, תחשוב, אני רוצה שבלשכה פה יהיו כולם עם קומטות אדומות, בלשכת הרמטכ"ל, ואני רוצה שתהיה שליש הרמטכ"ל, העוזר של זאב זכרין הרלש, אני רוצה אותך ללשכה. מה אתה אומר? אני בעלם, עוד לא מבין בכלל מה, מאיפה הוא נחת עליי, מה אני אומר, באמצע ברות, הוא שואל אותי שאלות כאלה, הוא שאל אותי לפני זה, לאן אני מתוכנן ללכת? אמרתי לו, שמע, אף אחד עוד לא דיבר איתי, הייתי אמור לסיים לפני המלחמה התפקיד, יאיר ביקש שאני אשאר איתו, זה לשמחתי נשארתי, ואחרת הייתי אוכל את עצמי שהייתי מפסיד את המלחמה, אבל אני עוד לא יודע. ‫השלחו אותי להדריך בקורס כמה, ‫אני לא יודע. ‫הוא אומר לי, טוב, תחשוב. ‫ואחרי זה הוא אומר, וחשבת? ‫טוב, תחשוב, המשפט הבא, וחשבת. ‫ואז הוא אומר לי, חשבת, ‫ואז אני רואה פתאום יאיה וזאב זכרין, ‫זאב היה מג"ד 890 לפני זה, ‫והוא היה רלה שלו. ‫הם שניהם מתקרבים ושניהם צוחקים, ‫ואז הבנתי שכבר יש פה קליקה, ‫הם כבר סגרו את הכול, שאני... זאת אומרת, אתה כמו הבעל הנפגש האחרון שאני הולך ללשכה בכלל, זה לא משנה בכלל מה אני אגיד, וככה הגעתי ללשכת הרמטכ"ל, אני עוזב את החטיבה שבוע לפני אירועי סברה ושתילה, ומגיע ללשכה, למעשה אני מלווה את רפול בוועדת החקירה של ועדת כאן של סברה ושתילה, ומפה הייתי כשנתיים וקצת שליש רמטכ"ל, עם רפול ועם מוישה וחצי רוב הזמן. תקופה מעניינת ומאתגרת בפני עצמה, שאתה בא מחטיבה 35, אתה חושב שאתה בחוד החנית של הצבא, ואתה מגיע ללשכת המטכ"ל, אתה מבין שאתה בשפיץ של העיפרון המחודץ, אבל אתה עוד רחוק מהדבר הזה, ופתאום אתה מגיע לישיבות ממשלה וכנסת וכל הדברים, ו... אתה מגיע לישיבות ממשלה, שרמטכ"ל נכנס לישיבת ממשלה, אתה נכנס איתו? כן. אני לא יודע אם זה היום ככה, אבל אני הייתי יושב, או אני או הרלש, או שנינו, אם שנינו באים, יושבים בלשכה. אין חומר שעובר אצל הרמטכ"ל שלא עובר דרכך? אצל השליש כן, זה אני יודע בדיעבד, יש דברים שרק הרמטכ"ל והרלש. אין מצב שהרלש לא רואה חומר... הכל. הכל. אלא אם מישהו לחש לרמטכ"ל ולא הגיע כתוב, זה משהו אחר, אבל אין בעיקרון, אין דבר כזה. השליש גם, אני רוב החומר הייתי גם רואה. מה אני רוצה לספר, שאלת אותי קודם לגבי אחד הדברים, כשליוויתי על הממשלה וכשליוויתי את רפול בוועדת סבו ושתילה, אז נחשפתי פעם ראשונה על סיפור 40 קילומטר. אני לא הכרתי את זה. לא, גם לא, לא יכול להכיר. לא, אתה בשטח, אתה נלחם, אתה יודע, 40 קילומטר, 30, לא, כאילו לא זה. וכשהתחילו לדבר על הדבר הזה, אני אמרתי לעצמי, איך, איפה 40 קילומטר? אני נחתתי בוואלי, הלכתי לבדוק את עצמי פעמיים, 61 קילומטר הוואלי, איפה שהרגע שהיא הראשונה דרכה, מי ראש הנקרא לזה, וגם אמרתי, אם אני לוקח באלכסון, מי מטולה לשם, זה 50 ומשהו. במקרה הטוב זה 21 קילומטר מעל 40. ובאחת הנסיעות עם רפול לוועדת כאן, דיברנו בדרך, אז אני אומר לו, רפול, תסביר לי, איך זה? אני נחתתי בה, וזה לא במקרה, לביירות הגענו אחר כך, לא היה מתוכנן, אבל הוואלי הייתה מתוכננת בהיבט הזה. הוא אומר, תקשיב, אתה מדבר איתם, הם לא מבינים. 40 קילומטר אמרו להם זה האיום של הנשק הרקטי בהיבט הזה, הם פרשו שהם מגיעים עד 40 קילומטר, ככה זה היה, ואתה יודע מה,
כשאתה יושב בישיבות האלה ואתה רואה את כל המקבלה, אני לא מתענה על מה שקורה היום, אבל עד היו אנשים יותר נאורים ויותר רציניים, חלקם לא מבין על מה הם מדבר, אבל הם מצביעים להחלטות לכאן או לכאן, והחלטות חיוביות שאתה אחרי זה צריך להגיב עליהן, לא פשוט. אז רגע, נחדד את זה, זאת אומרת, יש פה קונפליקט בין איש הצבא המקצועי לבין הפוליטיקאי, אבל בסופו של דבר איש הצבא, כיוון שהוא... הוא נתון למרות של הפוליטיקאי. זה חד משמעית, אין פה... אין פה דיון, הפוליטיקאי הוא הגורם, הוא הבר סמכה. מהישיבות בוועדת חוץ וביטחון או ועדת המשנה לכוננות שיצא לי יותר להיות איתה בגלל סיווג ורגישות במעלה הדרך בהמשך ובישיבות ממשלה ויש לך את בתחילת הדרך סבא ושטילה ואחרי זה עוד כמה כל מיני אירועים כאלה ואחרים ואז היה תקיפות לתקוף את סוללות הטילים הסוריות שגלשו כל הזמן בבקה ועד החלטות מדיניות לכאן ולכאן. מי מבין הפוליטיקאים הרגשת שבכל זאת מבין עניין בשאלות שלו? תראה, גם בגין וגם שמיר, אני לא מדבר על רבין וזה שזה ברור ומובן מאליו, אבל גם בגין, כי אדם מבוגר יחסית, הוא שאל שאלות ענייניות והיה אדם מאוד, מאוד מעניין, מאוד נוח היה איתו, גם שמיר. רבין זה בכלל, רבין יצא לי במעלה הדרך גם כשר ביטחון, כראש ענף יעדים בזירת טרור, להציג לו הרבה מאוד מבצעים, הוא ירד איתך לדקויות של... עד כדי שהוא רצה אפילו לבוא איתי לתחקר איזה זה מקור או שניים, לראות מקור בהיבט הזה. רבין זה היה, זה אישיות אחרת. רבין, כמעט פיקוד צפון, שהוא היה מגיע לצפון באירועים, זה היה מרשים. מה, אתה אדם מרשים, אתה יודע מה אתה מדבר, הוא גם יודע לתת את הגיבוי. מצד שני, הוא גם יודע להגיד את הנו-נו-נו על דברים שאתה זה, אבל כלפי חוץ הוא נותן לך את הגיבוי המלא כאילו שהוא קיבל את ההחלטה. בערך כמו שההחלטה שהוא אמר עם נחשון ועצמה. אני החלטתי, הוא לא הסתתר שום כישלונות בהיבט הזה. אז זאת החלטה שלי והוא לקח את האחריות מקצה לקצה. טוב, כשאנחנו אומרים את זה היום, זה כמובן ולעומת ולעומת ולעומת. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת, כי באותה תקופה מתעורר שלום עכשיו, והפגנת מה שקראו אז המאה אלף, איפה אתה בתור אזרח עכשיו? לא כ... אתה אומר, מה הם מפריעים לנו או שאתה... אני לא יודע, אתה יודע, אני כבר רב סרן צעיר, אתה לא יודע איך לעכל את הדבר הזה. יצא לי לשבת בישיבת ממשלה שאריק התפטר והדוח של ועדת סבא שטילה וועדת כאן, מציגים שם אז ההתפטרויות, ואני שומע את הפיצוץ עם הרימון של אמי גרילסווייד, אני רץ החוץ על החלון לבדוק מה קרה שם, אני יוצא מתוך החדר של ישיבת הממשלה וחוזר חזרה ומעדכן אותם שבדקתי מה זה, יש זרקו רימון ויש שם נפגע. תשמע, הרגשה לא קשה, ואתה לובש מדהים, אז אתה שם את עצמך בצד בהיבט הזה, ואני מודיע, אומר להם, היה נפגע עכשיו בחור. כן, אני אמרתי לעזריאל נבו, שהיה מזכיר אצלו. בגין הוכח? מה? בגין הוכח? בטח, אז היינו בתוך הישיבה. זו ישיבה שאריק פוטר שם אז, של ועדת כאן, של המסקנות. אתה רואה את זה שהם התרשמויות ויזואליות על הפנים של מישהו? מה, שזרקו את הרימון? לא, שמגיזים למידע הזה. בפתאי, שמע, אנשים בהלם, אתה תחשוב, רימון נזרק... במגרש במגרש בחצר של במגרש חניה שמחוץ לבניין משרד ראש הממשלה. היום מיד נזכיר לרקורד שמאז רצח רבין, אם אתה עובר עם רכב ורגע מעיט מול משרד ראש הממשלה, אתה מיד... בהחלט. מאוד לא...
לא פשוט בתקופה. ואתה, תשמע, אתה לובש מדהים, אתה צריך לעשות את ההפרדה בין זה, גם דברים שהיום כאזרח שאני מדבר עליהם, שאני אומר אותם, אני גם, ואני יודע לעשות את ההפרדה, כשאני לובש מדהים, כשאני במילואים, אני לא מדבר על, על כל התחושות וזה, למרות שהן תחושות קשות על מה שקורה, אבל כשאני לובש מדהים, אז אני לא מדבר על הדברים האלה, בטח אם לא משרתים משרתי הזה. עם החבר'ה במילואים שאנחנו בנפרד, זה משהו אחר, אבל שאתה לובש מדהים עם הזה, אני נגד הגישה הזאת, אני חושב שאסור לנו לעשות את זה, כמו שאני גם לא אוהב את כל פרשנים למיניהם שיושבים באולפנים, בתחילה עוד ישבו על מדהים בכל הזה, בכלל לא תקין. כן, אבל אתה חייב לזכור שאם אתה היית בעל תחנת טלוויזיה או רשת טלוויזיה, אתה חייב שמישהו ידברר את עצמו לדעת שם, הציבור חייב לקבל. כל שני וחמישי מתקשרים עד היום עוד מכל מיני זה, לבוא להתראיין, לבוא לזה, ואני, יש לי תירוץ טוב, כי אני פרוסה מילואים זה, אז אני לא, אני שומר על זה. אבל על התרענן, אנחנו צריכים לשפר את יכולת ההסברה שלנו. כי כל אלה חשובים מאוד שידברו, בהנחה שעושים להם תדרוך מסודר. מי שעושים לו תדרוך מסודר, הוא מדבר גם לעניין. מי שעל הדרך, זה גם נראה ככה. עכשיו, האזרח הפשוט לא יודע לעשות את ההבחנה בין הדבר הזה. הוא רואה תת אלוף, אלוף, או זה, או אלוף משנה באולפן. פחתו זה דבר אלוהים, זה בערך הרמטכ"ל מדבר, וזה לא נכון. אנחנו נקדיש לזה את המפגש הבא. יש לך עוד משהו מסכם לעניין הזה של מי גמר שלג? שלג, מבחינתי, זאת הייתה המלחמה הראשונה שאני כחייל חוויתי כקצין בצה"ל בהיבט הזה, היה בית ספר מבחינתי לחיים. היה לי מח"ט, יאיה, מפקד אוגדה עמוס ירון, באמת, אנשים משכמם ומעלה, איך אמרתי תמיד, היה לי, בצבא היה לי שני מפקדים שהם מאוד דומים במאפייני ההתנהגות שלהם, אבל אחריהם אני יוצא להקרב בעיניים עצומות. אחד זה אמירם והשני זה יהיה. בהיבט הזה שאתה יכול לסמוך עליהם. גם זה אנשים שמתחשבים במודיעין ומבינים, וזה חשוב. אתה יודע, כשיש לך, אתה קמן ומפקד שלא מתייחס למודיעין, זה מאוד קשה למי שנמצא למטה בהיבט הזה, ויצא לי ככה ללוות, שמחתי, יצא לי לאורך התפקידים זה, אבל יצא לי לפגוש לא מעט קמנים כאלה עם מפקדים שמזלזלים או לא מבינים בהיבט הזה, ואחרי זה מתפלים. אז אנחנו נדבר על זה במפגש הבא. ופה שמה... שני מפקדים שממש, אתה יודע, בעיניים עצומות אני יוצא איתם לקרב. אז אנחנו נדבר את זה במפגש הבא על הקומוניקציה הזאת שבין קמן למפקד, שהיא בעצם משהו מאוד מיוחד, בעצם הוא הכי משפיע על המפקד. בהחלט, בהחלט. וננסה לשחות ממך קצת איזושהי הרצאה קטנה על העניין של מודיעין, שדה מול פלזמה, בוא נגיד את זה בצורה מאוד פשטנית, ומה קורה היום, עד כמה שתוכל לדבר. בסדר, 100%. תודה, יובל.